מה עוד לא נאמר על המסע של הפועל אוסישקין תל אביב לארץ המובטחת, משמע לליגת העל? הלילה היא רחוקה 40 דקות של כדורסל שבסיומן הפסד ישאיר אותה בליגה הלאומית לעוד עונה. את יוקנעם מגידו כל זה לא מעניין, היא רוצה הפלה לגמר שני ברציפות ולרשום לזכותה את הסנסציה של העונה. יוקנעם מגידו מארחת את הפועל תל אביב למשחק מספר 2 בחצי הגמר של הליגה הלאומית. זה קורה עכשיו. האוהדים עוד בחוץ, האטרף כבר בפנים, המבצר במשמר העמק, אולמה של יוקנעם מגידו מארח את הפועל תל אביב למשחק שמבחינתה הוא להיות או לחדול, משחק שממנו אין דרך חזרה. ערב טוב לכם, חג מימון השמח, תרבחו ותסעדו, אנחנו כאן מצפים למשחק חם, משחק מעניין, משחק מתוק. אהלן ארז אדלשטיין, תראה איזה כיבוד. אהלן, תאמין לי, איזו קבלת פנים. תשמע השיגעון, ביקשנו בשבוע שעבר מופלטות, חגיגה, באנו לפה, מגשים כאלה יכלו להכיל את כל האולם פה, גם טעים, שבת אחים גם יחד. השאלה היא מי יתאם מהמטעמים האלה בסיומן של 40 דקות? משה ביטון. אהבתי, יפה. אנחנו שמחים לקראת באמת משחק החגיגה, המשחק אולי הכי חם שיכול להיות בכדורסל הישראלי העונה. רגע, לא הבנתי, אבל למה לקחת לי את המגש? לא, שתו לי פה ההפקה, אתה לא מאמין. אוקיי, כן, תשמע, המתח, העניין עושה את הכל בספורט, לפני רמה ויכולת, הבאז שיש סביב המשחק הזה, אתה רואה שערים בעיתונים, כל בן אדם שני ברחוב, מה יהיה, מה יהיה, איך הגענו למצב כזה, זה הכדורסל האמיתי. אז בוא גם שהרמה תהיה טיפה יותר טובה, ויש לנו כדורסל טוב. יש לנו כדורסל מצוין בדרך, יש לנו גם את חן נוסל שתלווה הערב את שתי הקבוצות. כותרות חן, ערב טוב. אהלן אהלן, ערב טוב, פוסט חג שמח, מה שנקרא, ביוקנעם מגידו מגיעים אחרי שבוע של מחמאות, ראיונות התקשורת, מיני חגיגות ואהדה של הקהל, מקווים היום לחזור לקרקע וכמובן לצאת מכאן היום עם ניצחון. ובצד של הפועל תל אביב, כמובן שקצת פחות טוב, שבוע מאוד מלחיץ לקבוצה, וכמובן שהבשורה הכי רעה עבור הקבוצה שמשחקים יצטרכו להסתדר ללא מתן האור עד סוף העונה, ששבר את עצם הבריח. שוב, הפועל תל אביב ללא מתן האור עד סוף העונה, הבשורה די קשה בשבילה. תודה רבה, אנחנו נשוב אלייך בהמשך. ארז, בוא נדבר ככה על הקבוצות. נתחיל עם הקבוצה המארחת, גם מארחת, גם מובילה 1-0 בסדרה. בוא נדבר על שניים מהקלעים, גם שטרקמן וגם בר אבן, היו מצוינים במשחק הראשון. חלה עליהם חובת ההוכחה גם במשחק הערב. כן, אנחנו מסתכלים על אספקטים אחרים, מלבד ניצחון והפסד. מה זה חובת ההוכחה? אתה יודע, ההבדל בין שחקן טוב לשחקן גדול לשחקן זה היציבות. השאלה אם הם יכולים לתת את אותה הופעה שהם נתנו במשחק מספר אחד, הסימן שהם באמת שייכים לליגה של הגדולים. על שטרקמן ידענו מאז ומתמיד שהוא כליה ואופי וקשוח, הוא עשה מהלכים גדולים במשחק האחרון. כבר אבן, ידענו שהוא חכם, שהוא שומר טוב, שהוא נע ללא כדור, אבל פתאום ראינו 4-6 מהשלוש, ואחת הסיבות שהפועל תל אביב שבוע אזורית זה בגלל שאין לו כליה, אז הוא הוכיח את זה. אבל במישור אחר אני חייב להוסיף מילה. הילדים האלה נפלו עם הנבחרות בקיץ לדרג ב' וקראתי רעיונות איתם בימים האחרונים. מקביסים, אתה יודע מה, עזוב את זה. יכולת וצניעות יותר חשובה מהכל. חבל שמישהו לא הדריך אותם איך להתראיין, כי היום הלחץ עליהם הוא גדול מאוד. אוקיי, אתה יודע, לא מגיעים למעמדים האלה בלי אספקט אחד חזק מאוד בענף, וזה הגנה, ויוקנעם מגידו עושה את זה יפה מאוד עד השלב הזה. כל המשחקים ששידרנו העונה, והודענו לקבוצות שבשבוע הבא הן משחקות נגד יוקנעם, הם דיברו על הלחץ של יוקנעם, על הטרפים. אז יוקנעם הוציאה אותך משיטת המשחק שלך. ואנחנו רואים פה על המסך איך קלמנטה עוזב את השחקן שלו, וניגש ללחוץ את הכדור, להוציא את הכדור מהידיים של הרכז, להכריח את הקבוצה ללכת לדברים שהיא לא רגילה בה. הם עשו את זה יפה מאוד במשחק הקודם, הם יעשו את זה גם על אוספרי. זה מוציא אותך מהשטף, זה פוקע לך בביטחון, זה גרם להפועל תל אביב ל-20 איבודי כדור בשבוע שעבר. בוא נראה איך הפועל תל אביב התכוננו לזה הערב. בוא ננסה לשמוע עוד קצת חדשות מיוקנעם מגידו. שוב שלום חן. שוב שלום לכם, אז בואו נחזור קצת לאירועי המשחק הקודם. כמו שאתם יודעים, בסוף המשחק היה עיבוד בין האוהדים של הפועל תל אביב לבין קלמנטה. בקבוצה מספרים לנו שקלמנטה במהלך הימים של אחרי המשחק היה מאוד ניסער, הוא כתב גם בפייסבוק וגם בסמסים לחברים מהקבוצה שהוא לא יחזור לשחק בארץ, כנראה שהאוהדים של הפועל איימו עליו או נתנו לו תחושה מאוד לא נעימה, כך שאלה היו ימים שאחרי המשחק, ולקראת המשחק היום הוא קצת נרגע.
כמובן שכל החבר'ה מסביב עדפו אותו והרגיעו אותו ואמרו שככה זה עודים של הפועל תל אביב ובכלל זה ברוח ספורטיבית, כך שהיום קלמנטה מגיע למוכן וכך גם כל הקבוצה. ואם נדבר עוד על המשחק היום, אז המקומים התארגנו להבטחה מאוד מאוד צמודה, מעל 40 אנשי הבטחה ושוטרים יבטחו כאן את כל הקהל הזה שהגיע לכאן היום. בוא נשמע את אוהד יתום מדבר על המשחק. אוהד, אתם מגיעים אחרי ניצחון, אבל הפעם חובת ההוכחה עליכם, מה שנקרא, לא? לא, גם, פה, גם פעם קודמת היה חובת ההוכחה עלינו, אנחנו מאוד מתרגשים. אבל היה פחות לחץ, לא? נכון, היה פחות לחץ, עכשיו זה איפשהו עבר הכדור לידיים שלנו, אנחנו מנסים להיות הכי מרוכזים שאנחנו יכולים, וקווה ששחק כמו ששחקנו כל השנה ואז יהיה בסדר. מה, במילים עדינות, אף אחד לא חשב שתגיעו לסיטואציה שבה תוכלו, מה שנקרא, להדיח את הפועל. אז איך אתם מגיעים למצב הזה? זאת אומרת, זה מוסיף ללחץ, השחקנים פתאום, אתה מפחד מאיזה קריסה של השחקנים? לא, קודם כל, אף אחד חוץ מאיתנו. אנחנו, אני לפחות מאוד האמנתי, וגם אחר כך השחקנים עכשיו הם גם מאמינים. ואם זה מלחיץ יותר או לא, לא, זה פחות מלחיץ. יש הרבה שחקנים צעירים, איך אתה מכין אותם למעמד הזה? קודם כל הם עברו חוויות בחיים, בנבחרות ישראל וכל הדברים האלה. כמו שהייתי הכין מכין מבוגרים, מורידים את הלחץ, מדברים את הלחץ, מדברים על ליהנות מהחוויה, מהאירוע. לא הרגשנו לחץ, אבל בוא נראה מה יהיה היום. תודה רבה, בהצלחה. תודה. אז בואו באמת נראה מה יהיה היום, גם מבחינת לחץ, גם מבחינת כדורסל, ואם אנחנו מדברים על הפועל תל אביב מבחינת הכדורסל, היא חייבת לשלוט בקצב המשחק. אמונים על הדברים האלה גם גל איתן וגם כמובן ירון לאט. הם גם צריכים להפעיל טוב את השחקנים הזרים, כי בלעדי זה אי אפשר לצאת מכאן עם ניצחון. אז בואו נלך לכמה נקודות הנחה. אנחנו תמיד מדברים שגרדים מנצחים כדורסל. פארקו וסואן לקחו אליפות, פרגיס ופארקו השנה שלטו בכל היורוליג. לאט וגל איתן במשחק הראשון לא היו במיטבם, הלכו עם הראש יותר מדי בקיר, הכריחו מהלכים, חדרו, לא הפעילו את כולם. לסבר לך את האוזן, אוסברי בחצי הראשון קלה 19 נקודות, בחצי השני 6, ברבע הרביעי הוא אפילו לא נגע בכדור, הם לא שיתפו אותו. אז התפקיד שלהם הוא לנווט את הקצב, לשלוט בו, לקבל את ההחלטות הנכונות, ויש להם קרב נגד הילדים הרעבים האלה פה מהעמק. ואחת הדילמות היותר גדולות שעומדות בפני שרון אברהמי הערב, האם ללכת להגנה אזורית, האם מתחילת המשחק, מתי, האם זו שיטה, האם זה אימור? תראה, הפועל תל אביב לאורך כל העונה, הלחץ שלה על הכדור, האגרסיביות, האנרגיות, החטיפות של אוסברי, המיקום של מתן האור בהגנה נתן להמון גם נגד קבוצות ליגת על. יוקנעם, הרבה חבר'ה צעירים שעלו מנוער, כליה פחות טובה, קלמנטה הולך לריבאונד התקפה בצורה כמו דניס רודמן, אין תולעת, אין דבר כזה בכדורסל. באו הפועל תל אביב, אמרו בוא נאמר על הכלייה, קיבלו 4-6 מהשלוש של ברבן, 3-4 של שטרקמן, וסקרו את קלמנטה בריבאונד ההתקפה. אבל במשחק גדול, שאתה רוצה לראות מנהיגות ולחץ, אתה חייב להיות יותר אגרסיבי, ובוא נראה מה שרון אברהם יחליט הערב. יש כאן רעש בחריש אוזניים, שחקני הפועל תל אביב עולים כאן לפרקט, אז יש בוז מבחינת אוהדי יוקנעם המגידו, יש רעש אדיר מבחינת הצבא האדום שמגיע לכאן למשמר העמק, ויש לנו דיווח של חן לגבי הקבוצה באדום לבן. חן. והפועל תל אביב, גיל, מתייחסים למשחק הזה כמשחק העונה, ואולי אפילו המשחק הכי חשוב במועדון בשנים האחרונות, וזה מה ששרון אברהמי מחזיר לשחקנים במהלך כל השבוע. וחוץ מזה הדגש של שרון אברהמי בימים האחרונים באימונים היה להחזיר לעניינים את דיוטר ואת איתן הפצועים, כמובן אחרי ההיעדרות של מתן אור, מאוד מאוד חשוב שהפצועים ישתלבו במשחק וכך יוכלו לחזור ליכולת שהם הציגו במהלך כל העונה. מלבד זה, שרון אברהמי סיפר לנו בריאיון שמיד נשמע על הכנות מיוחדות, הם הגיעו היום בבוקר מאוד מוקדם לאזור, ערכו אימון קליעות. בוא נשמע את שרון אברהמי מרחיב בעניין הזה. גם שרון, הרבה לחץ עליכם היום, איך התמודדתם עם זה במהלך השבוע? באמת, לא יודעת שיש לחץ. דיברנו, קודם כל דיברנו על זה, היום בבוקר אחרי האימון קליעות והאימון הטקטי, אנחנו פה מהבוקר עשינו שיחה, כל אחד קצת דיבר, פתח, כי אי אפשר להתעלם מזה, ויותר מדי מה להגיד אין, כולם יודעים את הסיטואציה, הביאו אותנו בשביל הסיטואציה הזאת, אנחנו מאוד מאמינים, עם כל המכות שנפלו אלינו, עם הכל, אנחנו מספיק חזקים בשביל לבוא ולנצח. שבוע לא פשוט עבר עלינו, סוף סוף המשחק הגיע ואנחנו דרוכים מאוד ומוכנים מאוד. אמרת, אז המשחק היה לפני שבוע, אז איזה התאמות או אפילו הפתעות קטנות הכנת להיום? תראי, במשחק קודם גם היה יומיים להתכונן וגם אתה נפצע אחרי שתי דקות וגם אדריאן שיחק, לא היינו מוכנים לדברים האלה. עכשיו
עשינו התאמות, גם נהיה יותר מוכנים מול הלחץ, עשינו איזשהו מבנה מיוחד מול הלחץ, הכדור צריך לזוז יותר מהר, העיבודי כדור, אסור לנו לאבד כדורים ושיקלו פה סלים קלים עם האוהדים והמומנטום והכל, ובעיקר לעשות את הדברים שאנחנו טובים, ללכת לנקודות של פוסט-אפ קצת לבריין, לדברים האלה, ואני מקווה שנבצע את זה כמו שצריך. תודה, בהצלחה. תודה, תודה רבה. אז בהצלחה שיהיה לכולם, לשני המאמנים, וגם לשתי החמישיות הללו, ארז. כן, אז לוי ושוורצפלד עלו עם קלמנטה וטישמן, מילר לא עלה במשחק הקודם, גם בסדרה נגד בר יעקב עקב פציעה עלה בוכמן, היום הוא לא עולה. מה יש לנו בהפועל? שני הרכזים עולים עם רוקני, עם אוסברי, ירדן שוורצפלד בעמדה מספר 4, אוטר בא מהספסל. אנחנו מרבים לדבר ולהשוות בין שני שחקני מפתח בתחילת משחקים. הפעם אנחנו על המצ'אפ של המאמנים, בראש ובראשונה שרון אברהמי. כן, שרון אברהמי, תראה, יבוא ויגיד גם דיוויד בלאט, שאתה תטען ש-40 הפרש לא צריך מאמן. לא, למאמן יש הצלחה ב-20 ו-40 הפרש, אבל מאמן במשחק גדול צריך לתפקד ולנהל אותו ולהביא נקודות. מה שהיה חסר במשחק הקודם, אני מקווה ששרון עשה את ההתאמות. אוהד יתום בדרך שלו, בשקט שלו, בצניעות שלו. ולתת לעניינים לזרום, זו ההצלחה שלו, אי אפשר להתעלם מזה. בשנה שנייה שהוא בטופ של הליגה הזאת, שרון אברהמי לעומתו עלה כבר עם קריאת עטה ועם אפולה לליגה השנייה. נדמה לי שעם אפולה הוא היה בסיטואציה הזאת, איבד יתרון בטיות ללב השרון, הפך את הביטיות ועלה איתם ליגה בסופו של דבר. קרב מעניין, למאמנים במשחק כזה יש השפעה ענקית. ולקרב כזה שלושה שופטים כמובן ינהלו אותו, ואיזו שלישייה באמת מהבחירה שיש. משה ביטון במרכז כמובן עם עמית בלק וטומי וובר. זו השלישייה באפור שתנהל את המשחק. אם כך, הכל ערוך ומוכן. אין פה כיסא פנוי במבצר במשמר העמק. הודעות קצרצרות, מיד מיד. כדור הראשון במשחק, אנחנו נצא לדרך. התוכנית בשבת. איזה מראה יפה, לא רק בליגה הלאומית, אלא בכלל בכדורסל הישראלי. אולם מלא, אווירה יוצאת מן הכלל של כדורסל. ואז כזה לא שמענו בעיר ובכפר ובעמק כבר הרבה זמן. תשמע, הגענו לפה מוקדם, קוננו למשחק, ידע בחוכמות. אבל כשאתה רואה בחמש את אדם פוטו הגדול, okay. אבא של אור מגיע לפה עם הקלנועית, ואתה רואה את בוב גונן מגיע לפה, יפה. אתה מבין שיש פה משהו, שהאנשים צמאים לכדורסל, זה הכדורסל במיטבו, פה בעמק, היו פה דורות של שחקנים של מאמנים. והאיש הזה באפור, ככה עם דודיתו למצלמה, הוא החוליה החסרה בהרכב של שרון אברהמי, להזכירכם במשחק מספר 1 אחרי שתי דקות של כדורסל, עם שתי נקודות אפילו, נפצע בכתף, למזלו נחמת עניים, זה לא הכתף בה הוא נפגע. בעבר, אלא הכתף השנייה, אבל אתה יודע, כשאתה לבוש על אזרחי, כשכל התפוצה שלך במשחק כל כך חשוב, זה לא ממש נחמה. ומתסכל, כי זו פציעה רביעית העונה, הוא לא יוצא מזה, אם זה מפסע, ואם זה זה, ואם זה זה, ועד שהוא חזר, והביאו אותו, והוא לקח החלטה כדי לרדת למטה, כדי להביא את הפועל תל אביב למקום שלה, הוא מחובר לאוהדים, והניסיון שלו וחוכמת המשחק שלו במשחקים כאלה, הוא היה במעמדים האלה. אתה יודע מה, היה במעמדים יותר גדולים, למה אני אומר במעמדים האלה? הקהל של הפועל תל אביב היה כבר בכל מעמד אפשרי, מגיע לכאן בהמונה וכל הכרטיסים נמכרו מראש, הייתה כאן איזושהי מכירה מוקדמת, הדגלים האדומים לבנים, אבל מנגד קבוצה שמכירה כל חתיכת אצבע, פרקט כאן, מכירה את הטבעות ואת הסלים האלה שעדיין מחוברים ככה לקירות, אנחנו לא אוהבים לראות את זה ארז, אבל כמה היסטוריה יש באולם הזה וכמה הוא ביתי. אתה מכיר את השיר איך שגלגל מסתובב? אתה זוכר ששידרנו את המשחק פה בליגה? אוהדי הפועל תל אביב ביקשו להקדים את המשחק כדי להספיק לראות את הפועל נגד שלקה בצ'מפיונס ליג. נכון. היום הם אומרים לי, זה הפוך, אנחנו נגמור את המשחק ואני אלך לראות את שלקה בחצי גמר הצ'מפיונס ליג. מול אדומים, מול מנצ'סטר יונייטד. אצלנו. כן, כן. הנה הקונפטי של האוהדים בכחול לבן, גם הם כאן, גם הם חוגגים. כל הכל ערוך ומוכן לכדור הראשון. משה ביטון עם הכדור מעל הראש במרכז המגרש, הפועל יוקנעם מגידו מארחת את הפועל תל אביב, משחק מספר 2, חצי גמר הפלייאוף. נראה לי שביטון היום לא רץ בקו שלנו, הוא רץ בקו השני, המופלטות פה הורגות אותו. אוקיי,
הנה החיוך של ביטון, והנה המשחק הזה יוצא לו לדרך, כדור ראשון לבן, כדור ראשון מקומי, זהו שוואצפלד, עבור יוקנעם מגידו. קלמנטה עם הפעולה הראשונה. פישמן מול גל איתן, מקבל את רוקלי בחילוף, 8 שניות לזרוק, פישמן מוסר לאוהדים. הספייסינג בהתקפה הראשונה של מגידו לא היה טוב, לא ראינו את הבעל הבית שבא, לוקח, מסדר את האנשים, הולך ליתרונות. אפרופו פישמן, אמר לי מישהו מזקני הפועל תל אביב שהוא התחיל את הקריירה שלו בקבוצות הילדים של הפועל תל אביב. צריך להזכיר שיש עוד סדרת חצי גמר מקבילה לשלנו, באודון כדורסל הבקעה מובילה 1-0 על ליצור יבנה ונוסעת למשחק חוץ הערב בשביל לנסות אולי לסגור את הסדרה. אבל יבנה קבוצה עיקשת, יבנה קבוצה ביתית, וגם שם וואחת מלחמה, אבל אצלנו עדיין 0-0. זהו נייט מילר עם המוב הראשון שלו, יש עבירה עליו, אין נקודות, ולא ילך להביא אותה מן הקו. ירדן שוורצמן מצוות על נייט מילר, נייט מילר ייקח על עצמו הרבה, גם במשחק הקודם ראינו, אם אתה זוכר, שהיה איזשהו רגע משבר, את הסל הגדול של המשחק, הוא עשה באחד על אחד. מה שראינו בהפועל תל אביב בצד השני, זה מהלך חדש, הוסברי לפוסט-אפ קרוב לטבעת. הבעיה היא שקלמנטה ששומר את רוקני עוזב אותו והוא נמצא בגב שלו וגורם לו לקשיים. נראה איך הוא יקרא את המהלכים האלה. יש לנו נקודה ראשונה במשחק, לזכות יוקנעם מגידו, ורוקני עם כדור חוזר, עם עלייה לסל ועם נקודות, יריב רוקני מעלה את הפועל תל אביב ל-2. כן, ולהניש את מגידו יוקנעם עם יריב יוקני, זה חשוב כדי שקלמנטה ייתן לו קצת רספקט. פישמן, שוואצפלד בפינה, עושה צעדים או דורך על הקו? כן, השיקה שלך. מרבים לדבר על התופעה הזאת, על האולמות הקטנים, בטח בליגות המשנה. שחקנים קשה להם להעריך בעיקר את המרחק בין קו ה-3 לקו ה-out, ומישהו מעל מידה 40 וכמה? תגיד, שיחקו פה איתה מרמרזל ובועז זנאי. שיחקו יחפים, לא? לא! היה להם וחד רגליים, הם לא היו ב-out אף פעם. אל תחפש הקלות. שיחקה ראשונה כבר לחובת המגרש הצר. הכדור אצל בריין אוסברי, חייב להיות איש המטרה של הפועל הערב. קלמנטה רוכב עליו. עבירה דווקא של נועם לוי, עשה ככה למכור איזושהי הצגונת. לא ביטון יקנה את הדברים האלה. כן, והנה ביטון כבר מזהיר את רוקני, בא מוכן למשחק, מנסה לקטוע את הדברים, איך אומרים, בתחילת הדרך, בכדי לא להסתבך בהמשך. אוסברי עם הכדור הזה, זהו רוקני. שוורצמן חופשי, זריקה חלשה מדי, רוקני על הריבאונד, רוקני מנסה לתקן, הכדור מגיע לגל איתן, יוציא החוצה לחדש. שוורצמן, זהו איתן מול קלמנטה. חייבים לקחת את קלמנטה לתוך הטבעת. עושה זאת איתן, הזריקה שלו ענייה מדי, ריבאונד קלמנטה, משאבת כדורים חוזרים, ואת נמרוד פישמן יוצא קדימה, יש לו את נועם לוי בימין, גם את מילר. וזה מצ'אפ שאני אוהב, אוסברי מול מילר. מסתבך קצת מילר, אבל רוקני שולח שם היד מיותרת. רוקני לא זז ברגליים, הוא עם הפרקייה שלו נותן לו, ראינו את זה גם בשבוע שעבר, היה איזה פאול בעייתי אחד על קו הבסיס, ואז כולם ראו שרוקני עם הפרקייה, אופ, אתה רואה את זה? כן. הנה עמית גל, יושב ראש גלבוע גליל, הקבוצה שלו תשחק מחר מול הפועל חולון. במסגרת רבע גמר הפלייאוף של ליגת העל, פה בגנר, שידור ישיר כמובן אצלנו. בא ליהנות מכדורסל טוב, כאן במשמר העמק. אין עבירה עכשיו על טישמן. לאט עכשיו, יוצא קדימה. יש לו את שוורצמן בפינה. הנה שוורצמן, כדור לגל איתן. לא קוראים את המצבים טוב במשחק המעבר, כי אוסברי היה בתוך הצבע. שוורצמן, הוציא עבירה. אתה לא יכול לשנות הרגלים ביומיים. כשאתה לא רגיל לאורך כל העונה לקרוא מצבים במשחק המעבר לפוסט-אפ של ביגמן, אז מכאן הבעיה. סקור של כדורגל יש לנו אחרי 2.5 דקות של כדורסל. 2-1, הפועל תל אביב. יש לנו גם אווירה כמו בבלומפילד. והאוהדים של הפועל באים לפה מרוצים ממה שהקבוצת הכדורגל של המועדון עושה, עולה למקום הראשון בטבלה, אבל זה ענף אחר, וזה אוסברי עם 0-2 עד עכשיו. כן, אבל זריקה טובה, זריקה טובה, שלט בגוף, הגיע לקליעה פתוחה,
מילר רוצה שלשה, מילר שמאלה מדי, כדור חוזר נועם לוי. תקוע בפינה מול רוקני, איכשהו מצליח לשחרר את הכדור לקלמנטה, שוורצמן כבר שם. עכשיו לוי, עם התנועה, מול שלושה אדומים, מוציא זריקה. עבירה עליו. נכון שהוא הצליח בסופו של דבר, אבל אם תשים לב תכף שהוא מתחיל לחדור מילר מעליו, דרך תראה, הופ, מקבל את הכדור, חודר אמצע, הנה, קטנה למילר אחריך, לקליעה פתוחה, ואז גם יש לך ירידה מסודרת להגנה. יוטר נכנס לשחק מהר מן הצפוי, זאת עקב עבירה שנייה לחובתו של יריב רוקני. ותשים לב על יוטר, על היד שלו, היום הוא חבוש, בשבוע שעבר הוא אפילו לא תכנן לשחק, הוא התלבש להיות בעבירה הקבוצתית, אבל הקבוצה נפלה לסיטואציה כמו ששרון דיבר, מתן האור פצוע, פיגור 13 הפרש, וואו, ללא הגנה על היד. מדייק פעמיים מן הקו נועם לוי, והנה אסברי עכשיו, שניים על אחד, כל הכבוד אסברי, עד הסוף. ושברו את הלחץ בשניונת. ראו את המחשבה על אוספרי, מי קו החצי, הוא הולך עד הסוף, זה גם חשוב לביטחון שלו. להיכנס למשחק עם שתיים קלות. לוי, split the defense, כל הדרך לוי, יופי של חדירה. ודווקא על ירון לאג, שלא הייתה לו אמורה להיות שום בעיה. והנה מתפרץ לצד שני, לא עברה שנייה וחצי, מנסה לסל, והנה הקצב מתחיל כאן להתגבר. כן, ויוקנה מגידו לא יכולים להרשות לעצמם לקבל לאבים. שוב, ניסיון לרוץ, ירון לאט, אין לו יתרון מספרי. יוטר משתלט על הכדור, עבירה של פישמן. לא, עבירה של קלמנטה, אומר ביטון. בוא נראה. לא. אני חושב שפישמן תפס בחולצה, זה היה הסימון של ביטון. לא, לא, עבירה של ירון לאט אולי. אוקיי. מספר שבע הפועל, כן. עבירה של לאט, לא ממש מתווכח על השריקה הזאת, ירון. ראיתי סימון בתפיסת חולצה. יכול להיות שזה פתאום רע ואנחנו לא, הנה יוטר עכשיו קרוב למילר. זה מצ'אפ שעושה טוב למילר. קשה לו אבל. יש כדור חוזר בהתקפה, יש קלמנטה עם הכדור חוזר השני בהתקפה הזו, והוא כבר מייצר נקודות. לפחות בהרכב הזה הפועל תל אביב צריכים לקבץ את ההגנה שמתחיל משחק החדירות. זהו גל איתן מול שוורצמן. לקח לו הרבה זמן לסדר את משחק ההתקפה. הנה שוורצמן רוצה כדור ראשון ליוטר. מרגיש טוב בתוך הצבע, עושה את הסיבוב. ויש נקודות, כמה הוא חצר היה להפועל תל אביב. רחב, חזק, זריז ברגליים. בלק ניגש עכשיו לשרון אברהמי ואומר לו, אתה הפעם הבאה מדבר איתי ככה, וזה לחטף לי. והוא צודק עמית בלק. הוא צודק 100%, עמית בלק שופט מצוין, ראית את הנחישות, את הבהירות, זה משחק גדול, הספסלים לא יכולים להיות מעורבים, לא יכולים להפעיל לחץ על השופטים, שרון צריך להיות מרוכז במשחק. 8-7, פועל תל אביב, 5.5 דקות לסיום הרבע הראשון, הכדור אצל מילר, מרגיש בנוח לעבור דרך הצבע באין מפריע. שוב, על כל משחק חדירה שלו מהקשת חייבת להיות עזרה. שמעת ב-NBA השבוע את ג'פן קנדי, איך הוא מסביר? בוסטון, בכל מהלך גמרו לניקס לראות שכל שחקן מסק נגד שחקן וחצי. החדירות הן קלות. שחקן עם הכדור, אתה חייב לעשות איזו הטעיה כאילו שאתה עוזר לו. וגם בצד השני חדירות קלות, ראינו עכשיו את איתן, תראה איך הוא עובר כאן בתוך הצבע. שלושה עליו ואף אחד לא ממש מפריע לו. הולך אל הקו. גם מילר יודע לעשות את זה לא רע בכלל. אז יש משחק צמוד, יש משחק מעניין, יש אווירה מחשמלת. ויש לנו את גל איתן שהולך אל הקו, היה מצוין במשחק השני, הביא את הקבוצה שלו ככה מהספסל, ליתרון של 13 באיזשהו שלב, ואז ירד הספסל, והתחיל הקאמבק של יוקנעם מגידו, שבסיומו ניצחון לקבוצה ממשמר העמק. בשקט משחיל נקודה איתן, שתיים להפועל. זהו מנשה שנכנס לשחק, מור מנשה בין ה-18. נועם לוי. מה ראינו? בר אבן. דרך על הקו, ארז. מה ראינו? אזורית פוזיישן ראשון? מה ראינו? עזוב, דרך על הקו, שתי דריכות בחמש דקות, אתה יודע, זה ממוצע של מה? של 16 פעמים במשחק. אוי, איזה מסירה. עבודי כדור. כבר ליוקנעם מגידו. כדור אצל יוטר, יופי של כדור לאיתן!
אתה שם לב שהפועל תל אביב נכנסים למשחק הריצה בשניות הראשונות של הפוזיישן, הם מצליחים לעשות סלים קלים. שטחמן ייכנס עבור אוהד יתום בהזדמנות ראשונה, כדור אצל מילר. חפשים את קלמנטה בצבע, קשה להכניס את הכדור, מילר פנוי מחוץ לקשת, זורק חזק מדי, ריבאונד, אספרי. הוא יוצא קדימה, גל איתן פנוי בפינה. אספרי לא רואה אותו, קצת הסתבך, אבל מנשה עוצר אותו בעבירה. אספרי לא צריך לכדרר את הכדור שם, הוא לא צריך להוציא אנרגיות הזה. עכשיו בהגנה האזורית של הפועל תל אביב, ירון לעד רץ מצד לצד, פה אנחנו רואים את המסירה המצוינת של יוטר לתוך הצבע. אבל גל, ירון לד וגל איתן לא צריכים לרוץ כמו מוכי עמוק אחרי הכדור, הם צריכים להיות בקווי המסירה, לגרום לכדור להימסר בקשת, הם צריכים לעצור את האזורית, שהאזורית תהיה יותר חכמה. נועם לוי ירד לספסל שלו עד יתום, נכנס במקומו שטרקמן. הנה לעד עכשיו, איזה כדור ליוטר! איזה אתלט, אדריאן יוטר, ועד עכשיו הוא נראה מצוין. וזה מה שאמרתי במשחק הקודם, אתה זוכר? הפועל תל אביב לא היו רגילים להפעיל אותו, הם לא שיחקו איתו חודשיים, לא ידעו איפה למצוא אותו בתפרים, זה לוקח זמן, כל התיאום הזה. הנה תראה איזה יופי, חדירה, עזרה שקלמנטה בא, הרוטציה רכה, גם נייט מילר, גם אוסברי עשו הסכם קיזוזים בהגנה, הם לא פיזיים, הם לא מבזבזים עבירות. עבירה חמישית קבוצתית לחובת הפועל תל אביב, מה ששולחת שחקנים בלבן מעכשיו עד סוף הרבע לקו העונשין. מנשה לא מצליח להעניש, אבל אחרי ההתקפה האחרונה, עבירה שנייה כבר לחובתו של ירון להט, 2 גם לחובת רוקני. מנשה 1-2, 10 לקבוצה שלו, 15 לאדומים עם הכדור עכשיו, זהו להט, שורף את המגרש, כל הדרך ירון להט! 2 קלות. כמה סלים קלים להפועל תל אביב. שטקמן, זהו מילר. הנעת כדור טובה, ברבן, איזו שלשה של ברבן, מזכיר לכולם. מה קרה במשחק מספר אחת? אי אפשר היה להשאיר אותו חופשי. כל פעם שילמו במזומן, וכך קורה גם עכשיו. גל איתן, עם ההטיות, עם ההליכה לסל. גל איתן, וגם הוא ילך לקו העונשין. אגרסיבי, נחוש, לא מפחד ממגע. אבל הוא חדר עכשיו, אוסברי עמד בקצה הקשת בצד שני, הוא חייב לעשות את החצי חדירה ולהוציא לו את הכדור. הנה בואו נראה את זה, נכנס, אנחנו לא רואים עכשיו בפריים שלנו את אוסברי, אבל הוא עמד חופשי, גל חייב לדעת להפעיל את השחקנים. הנה מר הפועל תל אביב, שמעון אמסלם, לא הוא יוותר על כזה אירוע, על כזה משחק. מגיע כמובן לתמוך באדומים מתל אביב, ועד עכשיו יכול להיות די מרוצה שמעון. וגם הוא, כמיטב האוהדים השרופים, עומד. למה לשבת אם אפשר לעמוד? לא, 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 הוא מסתכל מלמעלה לראות עם המגע של המופלטות אצלנו, אף אחד לא נוגע בו. יפה, ראיתי אותו זומם כבר. משחק טוב עד עכשיו לגל איתן עם 6 נקודות. 3-3 כבר מקו העונשין. גם נציגות הכדורעף יש כאן ממכבי תל אביב. מלא סלבריטאים, אנשים שאוהבים כדורסל ואוהבים ספורט, באים לכאן לעולם במשמר העמק. הכדור אצל ברבן. זהו פוכמן שעכשיו נכנס. בפעולה הראשונה שלו, כדור למילר, 3 אדומים עליו, מוציא זריקה מילר, שעון ה-24 הסתיים לו, אבל עוד לפני כן. אספרי עם הכדור. ביטון אומר נגיעה של שחקן עם גופייה לבנה וזה יהיה כדור הפועל. יופי של הגנה של הפועל תל אביב. אתה לא צריך לנסות ולאמר ולחטוף כדורים, אתה צריך לשמור נכון. אבל תראה את אוסברי, ברגע שהוא לוקח את הריבאונד הוא ישר בטירוף. חכה, היי, מהירות מן השטן, שלוט בריבאונד, תן את המסירה, תן למישהו אחר, אל תבזבז אנרגיות על סתם. יופי של כדור. יוטר עכשיו ילך לקו העונשין כדי להביא נקודות גם מן הטווח הזה. תראה, תפיסת עמדה של יוטר זה דבר שהתקדם בארץ. אנחנו זוכרים אותו גם בלב השרון וגם בביקה. לא עושה את הדברים האלה. תראו איזה פלייסינג. זה קל לו על פוכמן. הייתה זווית מסירה טובה כי יצאו עם אוסברי. יופי של מהלכים של הפועל תל אביב. מילר יורד, גם מנשה, קלמנטה וברזילאי נכנסים עבור יוקנה המגידו. אנחנו רוצים להזכיר לכם את סוף השבוע הבא, שישי עד השמיני במאי, פיינל פור, יורוליג וספורט 5 HD. אתה תהיה שם עם יורם ארבל וכל הצוות הגדול בפריסה הרחבה שלנו בברצלונה. מכבי תל אביב מול ריאל מדריד, כל מילה מיותרת.
אצלנו הפועל תל אביב עושה רבע ראשון טוב עד עכשיו עם 21 נקודות, סופגת רק 13 הכדור של שטרקמן. והוא בוכמן רחוק מאוד מן הסל. שונה 24 מראה 8 בר אבן. בחוץ, כדור חוזר, ברזילי, יש לו נקודות, הוא היה מצוין במשחק הראשון. נכון, מאוד מוכשר הילד הזה, בא מהקריות, אנחנו מכירים אותו בנבחרות הצעירות, בבתי הספר. אבל עוד דבר, ואני חייב לדבר כי אתה משדר NBA. ראית עכשיו את החילוף שיוטר נשאר עם קארד? ב-NBA, על כל חילוף כזה, קארד תוקף את הרגליים של השחקן הזר. אצלנו, או שנפטרים מהכדור מהפחד, או שמעיפים שלשה. אבל יוטר היה חסר בריבאונד ההגנה. שטרקמן! איזו שלשה לשטרקמן, ראיתי אותו לפני המשחק, זורק, לא פגע בכלום. ארבולים, אתה לא מאמין. אמר לי במשחק, אני אביא את הסחורה. ושגל איתן עכשיו העיר ליוטר, יוטר ידע שהוא טעה. כי ברור לנו שהפועל תל אביב דיברו על הידית של שטרקמן. כדור נהדר לאספרי תחת הסל, מקפיץ שניים, יש עליו עבירה. משחק את חכם הפועל תל אביב. נכון. בניגוד למשחק הקודם, אבל תראה עכשיו את ירון לאט, לא הייתה לו זווית מסירה, הוא היה רחוק מדי. אתה חייב ליצור זווית מסירה שמדברת הטבעת, הבן אדם שצריך לקבל והכדור, קו אחד. וזה לא היה, אבל אוסברי אטלט כל כך גדול שהוא שלט בכדור. לא רוצה לסכן עבירה שלישית לירון לאט, שרון אברהמי, מוציא אותו, מכניס את תואר חיימוביץ' שהפיח רוח חיים בהפועל תל אביב, כי הייתה צריכה נקודות במשחק הראשון. אבל זה לא עזר, הפעם מקבל דקות קצת יותר מוקדם מהמאמן שלו. אסברי עלתה בעונשין, 5 נקודות כבר לזכותו, 6 נקודות, עוזר הרבה בהובלת הכדור, ראינו אותו עוברת כמה מחצית המגרש, כמה וכמה פעמים יחד עם הכדור הזה, הוא מעלה את הפועל תל אביב ל-25 מול 18, דקה 50 לסיום הרבע הראשון, והוא עודד בר אבן מול יוטר. כדור הולך לקלמנטה, אסברי חיכה לו שם, אבל ביטון אומר עוד לפני כן עבירה. אין שום סיבה שבפיק אנד רול מהצד, ותסתכל, שהעזרה לא תגיע כבר ותהיה במרכז הצבע. העזרה של אוסברי הייתה חייבת להיות שנייה לפני זה, או העזרה של חיימוביץ'. אתה לא שומר את השחקן שלך שאתה רחוק בצד השני. שומרים לפי הכדור. שוורצמן, מוחלף עכשיו, נכנס אלעד אליהו. פעם אחרונה שאלעד אליהו ביקר פה, ראינו את תצוגת שלשות. בעולם אחר, או במילים אחרות, 6 מ-6. פעם אחרונה שהוא ירה פה את הקטיושת שלו, היו הזקות, היו צפירות אמת. הייתה הצגה מדהימה שלו, ולהפועל תל אביב, בהיעדרות של מתן נאור, הוא מאוד מאוד חשוב. רק 5 הפרש הפועל. הכדור אצל גל איתן, מול ברזילי, צריך לעבור עוד כמה חצית המגרש, יש לו עוד 3 שניות לעשות את זה. הוא מאבד. הנה קלמנטה מעניש. 3 הפרש. רכז ברמה שכזו לא יכול למסור את המסירות האלה. אתה חייב ליצור משולשים ולהיות עוד מסירה שכזאת. הנה יוטר, אסברי, אין נקודות, יש יוטר על הריבאונד, אין עבירה עליו, חסימה של בר אבן. איזה יופי של חסימה של בר אבן, אתלט גדול. הנה עבירה של גל איתן. ושים לב, אוהד יתום, שינה הגנה, עבר ללחץ, דבר שהפועל תל אביב ידים. עכשיו נגד לחץ אתה שובר אותו, לא כדי להעביר את הזמן, אתה שובר אותו בכדי להניש. אתה צריך דרך האמצע, או בכדרור, עדיף שלא, או במסירות. מסירות הקרוס האלה מצד לצד גרמו לשני איבודי כדור. היה כבר 8, יכול לרדת עכשיו לנקודה ההפרש לזכות הפועל תל אביב, דקה ורבע. סיום הרבע הראשון, עוד אחת לבר אבן מן הקו. תשמע, אני מסתכל על חלק, על פלג הגוף העליון של בר אבן. הוא עשה פה התקדמות השנה, לא יעזור כלום, אנחנו מכירים אותו מהנוער, מנבחרת הנוער, מאותה נבחרת נוער שלא עלתה לדרג א', הוא היה חסר לו הגוש ללירה, הוא נראה בוגר במשחק שלו. שאלה אם הוא מתי שהוא יוכל להגיע למכבי תל אביב. אספרי דרך על הקו. לא, שופטים אומרים שלשה. אנחנו זוכרים גם את אספרי כאן באולם הזה, מייצר כאן משחק לפנתיאון. השלשה הזו עוצרת ריצה 9-0 של הלבנים, שמחפשים עכשיו לצמק את הפער. הכדור אצל קוכמן, קלמנטה רוצה את הכדור על האותיות, לא מקבל. עכשיו כן, אבל רחוק מן הסל. עושה את התנועה קלמנטה מול אליהו, אליהו חזק, וקלמנטה מייצר כאן זריקה מופרעת. ביטון אומר, עבירה של גל איתן. מגידו יוקנעם חייבים לקרוא מצבים לפני זה. ברגע שקלמנטה בבלוק התחתון עם אלעד אליהו, הכדור חייב ללכת אליו צ'יק צ'אק. והשחקן חמישייה שלישי
של הפועל תל אביב עם שתי עבירות לחובתו, ואנחנו עדיין ברבע הראשון. גל איתן יורד לספסל. כרמל בוכמן עונה מאכזבת, צריך לומר, עם הנקודה הראשונה שלו הערב. עוד אחת לכרמל, מוציא את הכדור גבוה מעל הסל, הכדור הזה בפנים. הנה אנחנו רואים את הלחץ של יוקנעם מגידו. הנה דגן יבזורי, גם הוא מגיע לכאן לצפות בכדור סל. בכל זאת קרוב לבית בגנר. אסברי עכשיו. מה זה, הוא גדל פה בקיבוץ, בחייך. תואר חיימוביץ', כדור נמוך מדי לשחקן גבוה מדי, אבל זה נשאר של הפועל. יש 16 שניות, קצת מוזר האמת, שעון ה-24, נתקע לו. יש התייעצות עכשיו במזכירות לגבי כמה זמן נשאר על שעון ה-24, לא יכול להיות שנשארו עוד 16 שניות, או עוד 18 שניות. התייעצות שם של פלק. שמעתם? שש שניות, זה מה שמשאיר נציג המזכירות על שעון ה-24 מבחינת הפועל תל אביב, וזה ישאיר עוד עשר להתקפה של יוקנעם מגידו. הרבה זמן לייצר כאן נקודות, היתרון הוא שתיים להפועל תל אביב. אליהו זורק בחוץ, כדור חוזר שטרקמן. יש עוד זמן על השעון, לאן הוא ממהר שטרקמן? הולך עד הסל, חלש, איזה ריבאונד. אין קלמנטה בדברים האלה. עוד שלוש שניות, אסביר יש לו זמן לשלשה, עוצר, זורק, בחוץ. תשמע, הריבאונד האחרון של קלמנטה זה משהו מדהים. הוא השתלט על הכדור באוויר כמו איזה חצי שמש ולקח אותו לתוך הטבעת. שוויון 28 לאחר 10 דקות של כדורסל, מענה אטרקטיבי, כל מה שרציתם קיבלתם. כן, הפועל תל אביב חייבים, יכולים להיות מאוכזבים. ברבע שהם היו מוכנים ויותר טובים, שוויון. שרון אברהמי, בוא נשמע אותו, מנהל את ההפסקה בין הרבעים. Even it's a zone, they can't stop it. Guys, let's go! 25, let's go! Go, go! Elite! Go, go! לא כל כך הצלחנו לשמוע מה אומר אברהם מפסק הזמן, אבל בוא נדבר על ריבאונד התקפה ארז. לאורך כל העונה, אחד מסימני המפתח להצלחה של יוקנעם מגידו. והם ברבע הזה עם שישה, אם אני לא טועה, נכון? שישה ריבאונד התקפה, תשמע, זה המון. כן? זה המון למשחק שכזה. יודע, יודע. בירכנו את כל עם ישראל בזה בפתיח של המשחק, אתה יכול לראות את זה בשידור החוזר. אתם שמעתם את משה ביטון, השופט, עובר ככה לידינו, רואה את צלחת המופלטות, ארז, אתה, אני רואה שומר עליה מכל משמר. יש פה חברים בחייך. ביטון אבל מתעסק בשיפוט. הוא שופט את המשחק הזה מהבית, בקלות. רק הנוכחות שלו, תסתכל. השעון ככה קצת תקוע, כמו שאתם רואים. עכשיו השתחרר לו, רבע שני יצא לדרך, הכדור אצל שוורצמן, זהו תואר חיימוביץ', ברבע נדפק אליו. חמש שניות לזרוק, חיימוביץ', צריך לייצר נקודות, נותן את זה לאליהו, פנוי מחוץ לקשת, הנה הידית מתחממת, היה צריך את הזריקה הראשונה בסיום הרבע הראשון לקבל את הטאץ', השנייה זה בינגו. כן, והחדירה על קו הבסיס, ואלעד אליהו עמד שם חופשי, ההגנה לא טיפלה בזה נכון, יש חוקים, העליון, היה חייב לרדת למטה לחתוך את קו המסירה. שטרקמן, עם החדירה,
יש נקודות, אומרים השופטים, וילך אל הקו, שטקמן עד עכשיו, יופי של תוצרת מן הספסל. תשמע, שטקמן גם במשחק באדר יוסף, בחמש הפרש עשה שלשה ועשה פאול וסל, עשה איזה חדירה גדולה עם מגע, זה דברים שלא ראינו אצלו. מדברים הרבה על הפרויקט הזה, נגידו, הקשר למכבי תל אביב, אנחנו מדברים גם על אוהד יתום, על השקט שלו. השאלה מה אנחנו רוצים מהפרויקט הזה, לעלות ליגה, לנצח או לעשות שחקנים. בינתיים נראה שהשילוב הזה סבבה. שטקמן מחטיא דווקא מקו העונשין, עד עכשיו היה מושלם מכל הטווחים. הכדור אצל ירון לאט שחוזר לשחק על שתי עבירותיו. מול ברבן, עובר אותו כאילו הוא לא שם. יופי של כדור ליוטר! זה מה שהפועל תל אביב עשתה פעם אחר פעם אחר פעם במהלך העונה, בצורה כל כך יעילה וכל כך אסתטית. נכון, וירון לאט, למרות שסגרו לו את האמצע, נפלו לו את יד ימין, אבל הרוטציה והעזרה בהגנה ברגע שקלמנטה בא לעזור לא הייתה טובה. בוכמן רוצה שלשה, בוכמן כופר שלשה! תקשיב, בוכמן קלה שלשה נגד באר יעקב, שלשה שהעלתה את מגידו יוקנעם לגמר. באר יעקב עשו סדרה מצוינת נגדם, ויש לילד את זה. אליהו, שוורצמן תקוע בפינה, יוטר רוצה שלשה, מעדיף ללכת פנימה, על קלמנטה, אין לו נקודות, יש ריבון בוכמן. תשמע, קלמנטה מחכה לו בתוך הצבע, נותן לו את הכלייה. הפועל תל אביב, במקום להשיג מזה יתרון, ומה זה יתרון? ליצור מצב כלייה אחר למישהו אחר, לא נותן. פה אנחנו רואים את בוכמן, שים לב, ישר מקבל את הכדור, מסדר את הרגליים, נכון שזה טווח שלוש בממדים הקודמים. עכשיו בוכמן מסתבך, קשה לו מול יותר, מעיף לשמיים, קלמנטה! פאול במתכוון, 1000%. היום, כשאתה תופס את היד ואתה לא הולך נקי לכדור, אין לשופט שיקול דעת. נוצר פה איזה מיסמאץ', שרון אברהמי, שרון, ירדן שוורצמן, היה עם קלמנטה. עבירה שנייה גם לחובתו של תואר חיימוביץ'. רמון קלמנטה הגיע למשחק. אקטיבי, 8 נקודות כבר יש לו, זה יותר ממה שהיה לו בכל המשחק הראשון בסדרה הזו. מה מצב הכדורים החוזרים שלו? קלמנטה... 4? גיל, העבודה השחורה שקלמנטה עושה יותר חשובה ממדד הנקודות שלו. בדקתי היום גם קצת בסטטיסטיקות, במשחק שהם ניצחו פה את הפיקה, 88-86 או 88-84, הוא גמר את המשחק עם 11 נקודות, הוא לא צריך לקלוע 30 בכדי שהקבוצה תנצח. מה היה עם הזריקות מקו העונשין? אנחנו כל הזמן מדברים על הזריקה המוזרה שלו, עם רגל אחת קדימה ואחת אחורה. בעייתי. ברבן, שלשה. חזקה מדי, הכדור אצל אליהו עכשיו. רוצה את לאט בחוץ, הוא מקבל, מתפנל בפינה, לאט לא רואה אותו. אני רוצה לאספרי. לבד אספרי, בצדק. מה? מפריע, קרסל, על קו הבסיס. אנחנו רוצים להזכיר לכם הערב. אדומים לבנים, מנצ'סטר יונייטד מתארחת בגלזנקירשן. אצל שלקה, שידור ישיר, ספורט 5 HD. מילר, עושה נקודות עם הלוח. זה הופך להיות דו-קרב, מילר עם החדירה של אופנים לסל לנחישות של אוספרי. אמר שרון אברהמי, אף אחד לא יכול לעצור פה את אוספרי, הוא מראה לנו את זה. אבל הפועל תל אביב עדיין לא יודעת להשתמש בו במשחק המעבר, במשחק גב לסל. כי זה משהו שהם לא עשו כל העונה, גיל, וקשה לך לשנות הרגלים. איזה כדור לאט נותן לשוורצמן על הפייסליין, אף אחד לא ראה את ירדן. יש לנו שוב שוויון. אז חם פה, גם לך פה, הפרקט גם הוא נרטב מפעם לפעם. תראה איזה יופי לאט, לא לופס, שוורצמן תחת הסל. ופה מסירה שלישית של הפועל תל אביב לצד החלש, למישהו שמסתנן בגב של ההגנה. הרוטציה, יוקנה מאמרים החוצה ולא סוגרים את הצבע ומאמרים ונותנים את הכלייה מבחוץ. נייט מילר, משחק טוב יש לו גם, מקבל את יוטר בחינוך, זורק לו על הפנים, בחוץ. לאט עם הריבאונד רץ קדימה, יש לו את אליהו ברחוק, הנה אליהו, אבל הכדור הזה
מעיף לנו את המוניטור, את המופלטות. מלא המוניטור, המופלטות. אני רואה ששמעת יפה. מה זה בחייך, איזה אינסטינקטים. שמעת יפה על אלה מהקוקוס, אני רואה. תאמין לי, שולה ויעקב ורובן וכל החבר'ה מיוקנעם שהרגנו לנו את המגשים פה למופלטות שלום. שש דקות חמישים לסיום מחצית הראשונה, קלמנטה מסתבך. אל הכדור יישאר של הלבנים, שטקמן יוציא אותו מחוץ. פנימה למילר. 10 שניות על שונה 24, מילר רוצה את האחד על אחד שלו. קלמנטה, איזו התמקמות, ושום עבירה של אסברי מיותרת. איזה מהלך, גיל, איזה מהלך. משחק בין שתיים. בטופ אוף דה קי, בקשת למעלה, שמקומות העזרה, העזרה קשה מאוד, מתגלגל לתוך הצבע. פסק זמן של שרון אברהמי, לא אוהב את מה שהוא רואה, לא אוהב את החגיגה הזאת של רמון קלמנטה בתוך הצבע פעם אחר פעם. אנחנו רוצים לשמוע את פסק הזמן של שרון. היי! 40 פוינט! Start to play defense! Everybody inside the way! Okri! Okri! You switch! You switch! Man to man! Hey! No! Qualify! Hey! On offense! Play inside! Let's play the W down! Let me ask you a question. When Clemente and his man set the screen, do he switch with Clemente? Hey, Clemente is inside! Hey, keep a switch! Inside, right, keep a switch! Okay, now. Go deadly if you want to. Okay, let's pick up our defense, let's go! Our defense, yeah, yeah! עושים את ההבדל, בלי אגו, בלי כלום, חטיפות בהגנה, אגרסיביות, אקטיביות, אקטיביות זה שם המשחק בשבילו. ראינו טיימאוט מאוד מאוד מעניין עכשיו, כשחקן שואל אותו שאלה תוך כדי טיימאוט, שאלה חכמה מאוד, מה שהפועל תל אביב עושים זה חילוף משולש, חילוף ועוד אחד שעוזר, שהפיק אנד רול נעשה, שמשחק הבן שתיים נעשה על הקשת באמצע, קשה להגיע מהצדדים, וזו הסיבה שאוסברי שאל את זה. האם עדיין אנחנו צריכים לעשות החילוף המשולש, כי לא מספיקים להגיע? לספסד של יוחנן מגידו, קצת יותר מרוצים אני מניח, אין מה שמעתי שם. אוהד יתום מאוד מרוצה מהתקפה של הקבוצה שלו, הוא אומר, אנחנו מרווחים את המשחק, אנחנו משחקים טוב, התרגילים רצים כמו שצריך, תמשיכו ככה. בצד ההגנתי הוא אומר, אנחנו צריכים להיות קצת יותר אגרסיביים, תשתמשו בפאולים, יש לנו עוד 4 לתת, ותעצרו את המתפרצות שלהם עם הפאול. תודה חן, וראינו עכשיו שוב דריכה על קו האוט, שלישית במספר במחצית הזו, ועוד היד והרגל נטויה לצערנו. הכל תמיד מתרכז בפינות, התפופות, המרווח שם בין הקווים. אבל אני לא מבין למה, מה, המגרש הזה לא חוקי, מה, הוא שונה ממגרשים אחרים? מה, זה מגרש מרווח, זה מגרש שגדלו עליו דורות של שחקנים. הקהל... תיאבון, בבקשה. אנשים באים פה לוקחים לנו מהבופטות מהקהל, מהמגרש, לבריאות. הנה תשמן בוכמה, עשה צעדים, אין שריקה, יש זריקה מופרעת, יש ריבאונד של ירון לאט, רץ קדימה, יש לו את אסברי לידו. למי? שוורצפלד שם, החזיק את יוטר, לא נתן לו להתרומם, בלק היה מאוד קרוב, והנה שופט שלישי, יתרונו מהו. בוודאי, בוודאי, ובואו נדבר על מה שהפועל תל אביב עושים במשחק הריצה, שזה חשוב למשחק שכזה, ואתה רואה ב-NBA, איך תוך 4, 5, 6 שניות, כל הקבוצה כבר בצד השני במסלולים, במשחק ריצה מטורף, לנסות וליצור מצבים לפני שההגנה מסתדרת. זהו אסברי עכשיו, מול בוכמן. זורק לו שלושה על הפנים, בחוץ, כדור חוזר, איכשהו מגיע לידיים של שוורצבן, יוצא קדימה מול שלושה אדומים. אין שריקה של השופטים, יש את פוכמן מחוץ לקשת, יותר הרבה זמן לזרוק, איזה ספייסינג רק, כולם בצד השמאלי של המגרש. שוורצבן, שוורצבן, מה הוא מחפש? אולי חדירה, אולי מסירה, אין לו הרבה זמן לעשות את זה, פוכמן, שלושה, ומנטה הפעם, הוא אחראי על הטיפ. יאללה נקודות. כן, אבל איך יכול להיות שרוקני, זה התפקיד שלו, שכדור באוויר, להיכנס לפני כולם, לסגור, זה ריבאונד של רוקני. ארל ווילנס לא היה שואל מי משחק איתי, היה לוקח את הריבאונד.
לאט. קבוצה שלו במינוס 5. 5 דקות, פרבע לשחק במחצית הראשונה, כדור הולך לא טוב. בוכמן קורא אותו, כדור לא מגיע לרוקניק. מה, איך מפעילים את אוסברי? אוסברי בינתיים את כל הפעולות עושה ביכולת אישית. הקבוצה לא יודעת לשחק שהוא, וואי, איזה פאול, איזה פאול. עכשיו נכנס רוקני מתחת ל... לא להגנה, אלא מתחת לשחקן, וזה הגבול המסוכן. ושוב, הפיק אנד רול באמצע, תראה איך כל הכחול, איך כל הצבע פתוח. אין עזרה מצד חלש, אין אסטרטגיה נכונה בהגנה. העזרות מגיעות מאוחרות, וזה הסיבה לפאולים האלה. עבירה שלישית לחובתו של רוקני, וואחד עבירה. כוכבית 556, זה המספר, בחרו שחקן מתאהן. אולי תזכו מפרס. ארטבורגר של מוזס, לא ההמבורגר, הארטבורגר. הולי מוזס. קלמנטה, חבל מבחינתו שהוא לא מדייק מקו העונשין. כבר פעם שנייה שהוא מחתים מן הטווח הזה, אבל 14 נקודות יש לו, גם 5 כדורים חוזרים. 6 הפרש זה הכי הרבה שהיה ליוקנעם מגידו מתחילת המשחק, וזה בא לה בזמן טוב. האמת שתמיד זה זמן טוב להיות ביתרון, וזה לא מעט בסדרה הזו. הכדור עכשיו אצל ירון לאט, עובר כמה חצי מגרש, כמעט ונחטף לו הכדור. גל איתן, יש לו את היד מחוץ לקשת. כן, אבל הוא מחזיק את הכדור יותר מדי. מחליט ללכת עכשיו פנימה, הכדור הולך לשוורצמן בתוך היער. עבירה של שוורצמן. העסק מתחיל להתחמם קצת, ארז. זה טיבו של הפלייאוף, זה טיבו של משחק מכריע, משחק של win or go home. זה מה שאומרים ב-NBA, כל תקף גם להתמודדות הזו. זהו איתן. אסברי. שוורצמן עם החדירה, נחסם שם יופי על ידי פוכמן, יכולת חסימה תמיד הייתה לו. אין סדר במשחק של הפועל תל אביב. ומה אני מתכוון? בהיררכיה, אוסברי, תשמע, אני מסתכל עליו, הוא מדהים אותי, הוא עושה כמעט הכל, הוא זז על חסימות, הקבוצה לא יודעת להפעיל אותו. את רוב המהלכים שלו, אני אחזור, הוא עושה מיכולת אישית, לא ממהלכים קבוצתיים. בקושי מצליחים להוציא את הכדור בזמן, ובקושי אסברי עושה מזה נקודות. ורק אמרתי, וזה היה מהלך קבוצתי, הייתה חסימה לחוסם, אי אפשר לעצור אותו. על הקסקס הצליח להוציא שם את הכדור בזמן, ירון לאט, כמה שהוא חכם. הכדור אצל נייט מילר, זהו גופמן. זו הייתה אזורית שמתחלפת לאישית. מילר עם החדירה, מילר עם הזריקה, חצי מרחק, גופמן מתקן, זה כבר פעם, כמה רביעית או חמישית של ריבאונד התקפה ונקודות? 8 ריבאונד התקפה. זה מן הכלל. 6 הפרש, שוב, יוקנעם מגידו עם היתרון, הכדור אצל גל איתן. אסברי. יופי של עזרה של מילר בהגנה על הקרל של אוסברי, ושוב, גם הוא מחזיק את הכדור יותר מדי. כדור הולך לא טוב, קל לקלמנטה לקטוף את המסירה הזו. שרון אברהמי רוצה פסק זמן, עוד לפני כן הכדור אצל בוכמן של השעה שתוללת פנימה. ביטון אומר רק 2, אבל ההפרש עומד כבר על 8 נקודות. 3 פעולות של בוכמן, ריבאונד התקפה, עזרה על אוסברי, בלואו פוסט פה לחטיפת כדור וכליאה פתוחה. דברים שלא ראינו מהילד העונה. אנחנו שוב עם פסק זמן לחוץ של שרון אברהמי. We can't win this game if you're not boxed out! When they have the shot, everybody boxing out! Find your man and box out! And they're 5 and they're 4! They're killing us! Everybody! They have set offensive rebounds! Let's go, hey, let's go! Hey, you guys can play this when the shot go up. If you don't see nobody, run to the middle! בוכמן, השחקן הזה היה בחזקת נוכח נפקד לאורך כל העונה, אבל מגיע למשחק הכי חשוב. תשמע,
תשמע, מה זה חזקה? הקריירה שלו בחזקת סימן שאלה. כשראינו אותו בליגת העל של בתי ספר ובנוער, אמרנו, וואלה, זה טלנט כזה, לא היה לנו מזמן ביכולות האלה, אבל השנים האלה בנוער שלא הייתה לו תחרות, לא עשו לו כלום. קושי מצליחים בהפועל להוציא את הכדור, אבל אסברי משתלט עליו, עובר את כמה חצית המגרש יחד עם לאט. שוורצמן, חצי מרחק, סליקה קשה שצוללת פנימה. שבעה אסיסטים כבר לירון לאט. זהו, נמרוד פישמן. וואו. זריקה קשה, לא הולכת לשום מקום. ואני זיהיתי משהו אחר, גל איתן סגר לו את יד ימין, נשלח אותו שמאלה. ואם זה מה שיצא לו ביד שמאל, וואו. לאט! מה עושה לאט? שום דבר. כדור רוצה פישמן, רק קדימה, יש לו את מילר בצד השני. הנה ברזילאי. יעשה סדר ברזילאי, יש זמן. רוצה נקודות, מקפיץ את השומר שלו, שוב בוחמן לשלוש, פעם בחוץ. יופי של פעולה של ברזילה, הרים את פיוטר באוויר, יכל לסיים. היה צריך לזרוק אולי, כן. מקסימום נוחת עליך יותר, וזה עבירה ששווה יותר מנקודות. הכדור יוצא לאסברי. עם החדירה, עם החסימה של בוחמן. עכשיו ארבעה לבנים מול שני אדומים. הגנה מסתדרת. ברזילאי, בוחמן רוצה את הכדור על האותיות, מרגיש את לאט על הגב, אבל הכדור הולך לפישמן לעשות סדר. למה מילר לא הולך על גל איתן למשוך לו את הפאול השלישי? פישמן מתעקש, פישמן קצר בזריקה, כדור חוזר, אסברי. גו גו צועק שרון אברהמי, עכשיו הוא אומר סלו סלו. אסברי מוציא עבירה מנמרוד פישמן. ראית את אישמן עכשיו איך הוא מגיע בקלות לטבעת, למרות שזה היה שמאל. יש לו את היכולת הזאת, אבל הוא מחזיק את הכדור המון, הפעולות שלו לא חדות. יש לו שני עיבודי כדור ואפס נקודות, זה לא מה שאתה מצפה לשחקן כזה. עבירה עכשיו על אסברי, אבל עוד לפני כן. איזה זמן. בוא נשמע את התדרוך של אוהד יצור. Defense will play the X. X. The one who defends the passer, go drop Osbury. Full rotation, everybody else. After the pass, Osbury gets the ball immediately double. Goes to the foul. Hey, and play smart on offense, okay? Penetrate inside, they got four foul. Go to shoot free throw, okay? Be patient, be patient. Alla, let's go, guys, let's go. קודם כל, העיתוי של הטיימאוט הוא מצוין. אוהד יתום הרגיש שאתה יודע, זה 6-8, אם הוא לא עוצר את ההשתוללות או את קבלת ההחלטות הלא טובה, זה יכול להיגמר, זה קודם כל שיגמר 8-10, לא, ואז הפועל תל אביב יהיו בלחץ. הוא דיבר על מה שדיברנו בפתיח למשחק, על ההגנה שעוזבת את השחקן עם הכדור והולכת להוציא את הכדור מהידיים של אוסברי או לגרום לו לבלגן. ערב גדול של ספורט לפניכם, אז ליגת אלופות זה גם הערב שלקה מול מן יונייטד וגם מחר החל מ-9 חצי גמר ליגת אלופות ריאל מול ברצלונה, הקלאסיקו ספורט 5, הוא בספורט 5 HD יוטר עם החדירה, אין לו נקודות, יש קלמנטה גבוה מעל כולם. דקה 40 אחרונות לסיום הרבע השני, הכדור אצל נייט מילר. הולך כל הדרך נייט מילר, איך הוא מפנה לעצמו את המרחב הזה עם הרוחב שלו, ומשם הדרך ללוח ולטבעת קצרה. כן, אבל הפועל תל אביב עושים חילוף בקלות, במקום לנסות ולעשות לו איזה טראפ, לגרום לו לאבד את הכדור, לנסות מישהו אחר שיעשה את הדברים. מילר עושה פעולות גדולות. הנה עבירה של בוחמן, עבירה שנייה בסך הכל. ובוא תראה את מילר, איך הוא מפנה לעצמו את השטח. יותר מאחר טיפה, תואר חיימוביץ', למרות שהוא סטרונג סייד, לא עוזר בזמן, בהטייה הזאת היא לעזור ולחזור. יש לו שתי עבירות, אולי הוא מפחד על השלישית. שלקמן היה מצוין, בדקות ששיחק נכנס עכשיו החשבונו של בוחמן, שהיה טוב לא פחות. מחפשת נקודות עם גל איתן עכשיו. חיימוביץ' אין לו למי למסור. מול שטארקמן. עובר אותו. הולך לבד. הולך אל הקו.
מה כל שחקן בהפועל תל אביב מחזיק את הכדור שנייה יותר. עכשיו אני מצפה מילד כמו שטחמן שלא ייתן חדירה שכזאת, למרות שהוא יושב ברגליים, אבל ישר תואר חיימוביץ' לקח אותו ליד ימין, לאמצע, למקומות שהוא רצה. תואר חיימוביץ' הוא צריך להוכיח את עצמו מבחינת הקליעה מבחוץ. אם אני שטחמן אולי שווה לתת לו ככה עוד איזה חצי מטר אחורה, מה שיכול היה לעזור לו בפעולת ההגנה. כן, אבל קודם כל להכריח אותו ליד שמאל, לקו הבסיס, שעזרה תבוא. למרות שיש הרבה מאמנים שלא נותנים את קו הבסיס, אבל זה שאתה מכריח אותו ליד שמאל, זה לא אומר שאתה נותן לו את הדרך לעבור. חיימוביץ' הוא בנקודה הראשונה שלו במשחק, יכול להכפיל את המאזן שלו עם עוד אחת מוצלחת מן הקו. הנה זה קורה, הפועל במינוס של 6. נכנסים לדקה האחרונה של המחצית הראשונה. כדור אצל נייט מילר, הוא לא חיימוביץ'. אף אחד לא חיסה את קלמנטה, כל כך פנוי בצבע. שלושה אדומים הלכו על מילר, ובשבילהם זה כל כך פשוט לייצר שתיים וללכת לקו שוב. אני לא מבין למה ירדן שוואר, זאת אומרת, לפני זה החדירה דור חיימוביץ' על מילר, האזורית שמתחלפת לאישית, אם אין לך יסודות הגנה לעצור את החדירה הזאת, אז ירדן שוואר כאן בא לעזור מוקדם איתה, במקום לעשות את הפייק הזה שוב, לעצור וחזור, בכדי להרים את הכדור ולמסור סלים קלים. ואיזו מחצית לקלמנטה עם 18 נקודות. גם למילר יש יופי של מחצית עם 4 אסיסטים ו8 נקודות. חיימוביץ' מסתבך קצת, צריך לשחרר את הכדור. שניים עולים עליו, הנה איתן. זורק מחוץ לקשת, שמאל עמידה, עם מילר על הריבאונד. יש הבדל של כמה? 5 שניות. בין שני השעונים, משמע עוד כדור אדום אחד לפחות במחצית הזאת. שוב הצבע פתוח, שוב קלמנטה מחטיא, שוב קלמנטה לוקח ריבאונד, שוב קלמנטה עושה נקודות. אבל אם נותנים לך, למה שלא תיקח? מאמן היה רוצה כדור אחד, אבל הפיק אנד רול היה כל כך קל. חיימוביץ', 6 שניות לזרוק, חיימוביץ' מחטיא עליה. מילר, יש לו זמן לייצר נקודות, עוד 2 שניות, שנייה, תרשום. ל3, הכדור הזה בחוץ, אבל מחצית ראשונה. יוצאת מן הכלל ליוקנעם מגידו. גולן 54 נקודות, סופגת 43 בלבד, והיא רחוקה 20 דקות מלמחוק את הפועל תל אביב בסדרה הזו ולסיים לה את העונה. תשמע, הפועל תל אביב מגיעים למשחק עונה שהם מבינים מה צריכים לעשות ונותנים למגידו יוקנעם 28 נקודות ו-26 בהתאמה. ככה לא בונים חומה, אמר ידידנו. בוא נשמע מה יש לירון לאט לומר לכן נוסף. ירון, קיבלתם 54 נקודות בהגנה, זה אומר הכל, לא? כן, אנחנו חייבים לשנות את זה, ואני בטוח שנשנה את זה עכשיו. איך תעשו את זה? איך תעלו אחרת? פשוט לעלות לפוצץ, אין משהו אחר. תודה. אוקיי, אז חם היה לנו, חם גם מובטח לנו שיהיה יופי של משחק, וככה חלוקת הנקודות מתפרסת לה על פני שחקני הקבוצות, מעל ובהפרש, המון קלמנטה. כן, קלמנטה מנצל את הרכות בהגנה של הפועל תל אביב, מנצל את זה שאוסברי לאורך כל הדרך לא שומר בפנים, הוא תומד שומר בחוץ. הנוכחות של מתן נאור בכל מה שקשור להבנה בהגנה לא קיימת. תראה את אחוזי הקליעה של מגידו, כמעט 60% מהשתיים במשחק לעלות ליגה, אבל נושא ריבאונד ההתקפה מאוד מאוד אקוטי. 5 ריבאונד ההתקפה האלה, זה ההפרש. הפסקה אצלנו, אנחנו לוקחים קצת אוויר, קחו גם אתם, בינתיים תתרווחו לכם. מאיה רונן, תעביר עבורכם מבזק בתוך אולפן חדשות הספורט. הנה זה קורה. No matter what we decide to do now with the ball, we don't get basket inside the paint. הם הורגים אותנו מתחת לסל פעם אחר פעם. קלמנטה משחק בכם כמו בילדים קטנים, כך אומר שרון אברהמי בחדר ההלבשה, לאחר שהקבוצה שלו קולעת 43 נקודות בלבד וסופגת 54. קודם כל, כל הכבוד לשרון שהסכים שהמצלמות ייכנסו לטיימאוט. אני לא מכיר הרבה מאמנים שבסיטואציה כזאת, משחק עונה 20 דקות לפני, הרבה סימני שאלה.
עכשיו זה נכון שמגידו יוקנעם בריבאונד בהתקפה ובצבע. את המסר הזה השחקנים מבינים, השאלה מה עושים, מה הפתרונות. אתה יודע, לבוא ולהגיד, הם הורגים אותנו והם משחקים לנו כמו ילדים, הכל נכון. מה עושים? תפקיד של מאמן לתת פתרונות, רעיונות, הצעות, דרישות. תבחר מה שאתה רוצה מזה. אז אלו הם ההיילייטס. מן המחצית הראשונה, בוכמן היה חלק גדול מהיתרון הזה או מהבריחה של יוקנעם מגידו, כך גם נייט מילר עם משחק מאוד מאוד יעיל. והנה שמעון אמסלם לא יכל היה להתאפק, הגיע אלינו לשולחן. ככה הפקרת את הרכוש שלנו לכל מיני אנשים שאנחנו לא מכירים. תומר שטיינר היה אומר על זה קיבוץ גלויות. בוא, צריך לדאוג לכל החבר, בוא, זה חבר בחייך. אין ספק. זה חבר, מה? אגדה שמעון אמסלם, ראיתם את הסימון בסוף. תגיד, אני יכול לתת ציון על... אתה יודע, הוא אכל יותר מופלטות ממני בחיים. הוא נתן ציון. מה, שרון צריך להקרין עכשיו מנהיגות, רוגע, לקחת אליו את האנשים, כי ירון לאט אמר אנחנו צריכים לפוצץ, אתה יודע, התחילו לפוצץ פה, זה לא לעניין. צריך להיות חכם, לחזור למשחק צעד אחר צעד, אבל למה אנחנו מדברים על הפועל? כל הכבוד למגידו יוקנעם. לגמרי. אני חושב שאיש המפתח זה דווקא מילר. הוא עושה את המהלכים, הוא לוקח את הכדור, הוא מוצא את קלמנטה בתוך הצבע. רגע לפני שהפועל תל אביב עולה, אולי למחצית האחרונה של העונה, אנחנו רוצים לקפוץ אל חנוסל ששמעה שני המאמנים בהפסקה. בצד של אוקנה מועד אטום די מרוצה מהמשחק של הקבוצה שלו, הוא רוצה להמשיך לשלוט בקצב של המשחק. הוא אומר אנחנו חייבים להמשיך לשלוט בריבון, במיוחד בריבון התקפה, תמשיכו ללכת מאוד אגרסיבי לריבון התקפה כי זה אחד המפתחות שלנו, וללחוץ בכל האפשרות על הכדור. בצד של הפועל תל אביב, כמו ששמעתם, שרון אברהמי רוצה לסגור את הצבע בעיקר את קלמנטה, הוא אומר הוא עושה לנו בית ספר, ברור לנו את התקפה ולא הגיוני שזה ככה. בסוף הוא אומר חבר'ה, עזבו טקטיקה, עזבו הכל, אנחנו לא נראים כמו קבוצה שרוצה לעלות לליגת העל, ומפה זה מתחיל, אז תעלו למגרש אחרת. הנה עמית גל, הנה גל מקל, הנה ליאור ליובין. החבורה הזו מחר משחקת בפלייאוף של ליגת העל. גלבוע גליל מארחת את הפועל חולון של דני פרנקו. באים לראות כאן כדורסל קרוב אל הבית, קרוב לגנר. אנחנו כמובן נשדר לכם את המשחק ההוא בשידור ישיר. וארז, מילה על רגעים מכריעים של עונה, רגעי סיום. עד כמה כבר מדברים לטקטיקה ועד כמה זה ללב, לנשמה, לשכל? אני חושב שכל כיוון, כל ניסיון לקחת את זה למקומות שכאלה יפעיל עוד יותר לחץ. צריך להרגיע, כי הרגעים של הפועל תל אביב מאוד מאוד לחוצה. שרון צריך להרגיע אותם, ללכת לפעולות החכמות. הם פשוט משחקים לא נכון, זו הבעיה. מחצית השנייה יוצאת לדרך, משה ביטון מוציא אותה. חן, מה קרה עם השופט המרכזי בהפסקה? אז במהלך הפסקה משה ביטון פתח את החדר של השופטים, ואוהד של הפועל תל אביב אמר לו כמה מילים מאוד לא יפות, שלא יפה להגיד, אתה יודע. משה ביטון סגר את הדלת, הוא אמר אני לא מוכן לצאת המשחק עד שיבוא לכאן ליווי משטרתי. המשטרה ליפתה אותו כאן למעלה, וכרגע המשטרה מחפשת אחרי האוהד. תודה חן. הנה אנחנו רואים את השוטרים מול אוהדי הפועל. מחפשים את העבריין, ואין מקום לדברים האלה במגרשי הספורט. אין מקום, צריך לגנות את זה, ואני אומר לך עוד פעם, בוודאי. מי שיסתכל בסרט הוידאו של המשחק או בשידור החוזר בלילה, השיפוט הוא לעילה ולעילה. לגמרי. אין אפילו רבע טעות אם אני מחפש בכוח. ביד רמה, וכמו שצריך להיות. בזרוע נטויה, רק יצאנו מהחג הזה. בדיוק. מילר פותח את המחצית השנייה עם נקודות ראשונות עבור הקבוצה המקומית. עוד רוצה לחיימוביץ' פותח בחמישייה יחד עם שוורצמן עם לאט, ושני הזרים יוטר ואסברי. שוורצמן כדור ליוטר, שער אדום. מה, איזה אנרגיות, גם ברבן, גם מי זה שם, לוי? ברזילאי. ברזילאי, מגיבים על החדירה. והפועל תל אביב הכל מוסס, הכל יצא קצת מביטחון. ברגע שאין לך את הגארד היוצר בקו האחורי שיקח עליו את המשחק, ונייט מילר מתפקד פה כמו הכל. זהו, אדריאן יוטר, שלבים אחרים של העונה הזאת, לא שיחק עם, כמו שאתם רואים, כף יד ככה פצועה. ביטון פוסק את פוסל את ההחלטה של וובר ואומר, הייתה כאן עבירת תוקף של האסברי. משה ביטון היה בזווית נכונה, הוא ראה את זה. שוב, אוסברי משחק אחד על אחד, כי זה מה שהקבוצה נתנה לו, וזה הלך כל הקבוצה. הנה, אתה רואה עם יד ימין למטה,
דחף אותו. עבירה שלישית לחובתו של אסברי. חדשות לא טובות. להפועל תל אביב. הכדור אצל נייט מילר מול יוטר. לוקח אותו כל הדרך. איזה אלגנטיות, איזה דומיננטיות. כי הפועל תל אביב לא מטפלים בחדירה שלו נכון. לא מאמרים, לא עושים על כף המוסדיים איך מוציאים את הכדור ממילר, ולא החשבון כקלמנטה, כי הוא צזיתי ולוקח את הכדורים החוזרים. יש פה מספיק ילדים לעזוב בכדי לעזור על מילר. 16 הפרש יוקנה המגידו, והנה חיימוביץ' עוד כדור לשום מקום. ברזילאי עכשיו מול ארבעה אדומים, חייב לעצור, זה מה שהוא עושה. מילר מריח דם. מילר עבירה של יוטר, עבירה שלישית גם לאדריאן יוטר. בוודאי שפאול. כל חדירה לצבע מפרקת את ההגנה של הפועל תל אביב. אולי עכשיו אנשים יבינו מה החשיבות של מתן האור. שמתן האור על המגרש זה לא קורה. הוא מכוון את האנשים, הוא מקבל את ההחלטות הנכונות. המיקום, הנקודת הגנה תלויה גם על הבנה ומיקום. משחק נהדר למילר, כבר אמרנו, תורם בכל האספקטים. יש לו כבר 13 נקודות, 4 אסיסטים, 4 ריבאונדים. שנייה של מילר הולכת לא טוב, הכדור של יוקנה מגידו. יש עוד המון המון זמן לשחק, אבל כבר הלחץ מתחיל לבעבע גם על הפרקט וגם ביציעים. הקהל של הפועל מתחיל להשתולל, המשטרה שם. מקווה שלא יהיה בלגן גדול מדי. לאט עובר את השומר שלו בקלות, מחפש שחקן, נוצא יופי את אסברי, הנה נקודות, אולי זה יכניס את הפועל למשחק חזרה. נועם לוי לבד, מחכה. מילר רוצה שלשה, זורק, פוגע טוב. מילר עם השלשה. בליגה הזאת אתה צריך גר. הוא גר חזק שיכול גם סק ארבע, וזה היתרון של הקבוצה הזאת. אבל גר שעושה מהלכים, אתה רואה את זה בליגה הראשונה, והפועל תל אביב משחקים בקו האחורי בלי שחקנים יוצרים לרמה הזאת. לא מקבל רספקט חיימוביץ', לא מקבל שריקה, לא מקבל גם עבירה מקלמנטה. לא הידע. היא שריקה נכונה. לאט מחפש את חיימוביץ', מוצא אותו. תואר, עכשיו מתעקש, עכשיו רוצה את יוטר, עכשיו יש עבירה עליו, ויש הליכה לסל. יפה מאוד, יופי של פעולות של תואר, לפחות הוא מחפש את הצבע, הולך פנימה. הנה הקהל של הפועל מתעורר עם הנקודות הללו של אדריאן יוטר. הערב, 9:45, שידור ישיר, ספורט 5, HD. שלקה, בגלזנקירשן מול מנצ'סטר יונייטד, חצי גמר ליגת אלופות. 49, 60, 48, 61, יוקנה מגידו, תנסה להגדיל את ההפרש, לא ככה. הנה הכרעה של קלמנטה עכשיו על אסברי. אבל שמת לב על דברים שאנחנו מדברים כל העונה. ראית באיזו קלות תומר בר אבן לוקח את אלעד אליהו לסל? הנה, שים לב. הפועל תל אביב קבוצת פורוורדים מגיעים לרגע האמת ומשלמים נגד קבוצת גארדים יוצרים וחודרים. דור חיימוביץ' מול ברזילאי. רותם ברזילאי עם ההגנה הזו עכשיו. הכדור הולך לאיבוד מאליהו. מילר מאניש. דור חיימוביץ' לא צריך להוליך את הכדור. זה לא התפקיד שלו. ראינו מה קרה במשחק מספר 1 בסוף רבע שלישי. זהו לאט. אליהו לא בעניין עם הערב. אסברי הולך לסל. ולא חסר שהוא מקבל גם עכשיו פאול מתקיף על המרפק, אבל אני מסתכל דווקא על הספסל, על אוהד יתום. כל פעם שאוסברי מקבל את חדו, הוא הנה, אתה רואה אותו בגב של המן, מסמל לשחקנים שלו לבוא ולצופף את ההגנה. הוא מבין שאוסברי זה השחקן שברגע שאתה משתק אותו בהפועל תל אביב, יש להם בעיה במשחק ההתקפה. לעומת זה, בהפועל תל אביב לא סיוע עדיין את היכולת של מילר לייצר בכל הסיטואציות. חילוף בהפועל תל אביב, וגל איתן
להיכנס על חשבונו של... של מי? של ירון לאט. אנחנו רק בתחילת הרבע השלישי, יש עוד המון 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 זמן לשחק, אבל 15 הפרש, בטח ובטח בסדרה הזו, זה לא משהו שאתה תזלזל בו. הנה אספרי. מול קלמנטה. אספרי רוצה לבד, אספרי מתעקש לבד, יוצא לו קצר, יש לו ריבאונד התקפה, יוצא לו קצר, יש לו עוד ריבאונד התקפה. מביח ממנו עבירה. הרבה מלחמה מצידו של אספרי, מזכה אותו רק בשתי זריקות. ביטון אומר לשחקנים, חבר'ה, כאן אני רק מדבר, כאן אני רק שורק, כאן אני מנהל את העניינים. בייחוד השחקן מצטיין על ידי התקשרות למספר כוכבית 556, הוזכו בפרס. ארטבורגר של מוזס, לא ההמבורגר, הארטבורגר. הולי מוזס. פועל תל אביב לזכותה יאמר מושלמת מקו העונשין במשחק הערב עם 12-12. עדיין הפרש תוספתי לזכות יוקנעם מגידו לוי דורך על הקו. הפועל תל אביב לחצו באישית והתקפלו לאזורית. זו מחשבה נכונה להוריד זמן מהשעון, ואחר כך לסגור את הצבע. יש עוד הרבה זמן, ראינו הרבה מהפכים בכדורסל בסיטואציות שכאלה. הנה הקמע המקומי, זה לא ביטון, זהו הילד עם המסכה הזו. עד עכשיו יכול להיות מרוצה מהקבוצה שלו בפלוס 13. הכדור עכשיו אצל גל עידן. מחפש למי למסור, מוצא את חיימוביץ' מחוץ לקשת, זורק שטוח מדי מילר על הריבאונד. מה שהסתכלתי בפרופשן הזה, האשים אותי, זה הגנה של תומר בר-אבן על אוסברי. מילר! יש נקודות למילר! מה, לא? מי יודע כמה? לא מקבלים אותו מספיק גבוה במשחק הירידה להגנה, לא מצופפים עליו, נותנים לו ללכת לצבע בקלות, יש לו פוס חזק, איזה יופי, הוא יוצר מגע. אספרי, יש נקודות, יש הליכה לקו. פועל תל אביב אומנם לא מייצרת סטופים בהגנה, אבל בהתקפה עושה את הדברים הנכונים, הולכת פנימה. הנה הפעולה הזו של אספרי, שמתחיל לאט לאט, כמו שאנחנו יודעים, להשתלט על המשחק מבחינה התקפית, 19 נקודות כבר יש לו. ואתה לא יודע כמה הוא רוצה, כמה זה בשבילו איזשהו מבחן, אם הוא מתאים לליגה הראשונה, איך הוא לוקח את הקבוצה כל הדרך איתו. קראנו את אורי שלף אומר שכבר בלילה של המשחק, ושמענו את זה, רצה לקלוע. פועל תל אביב צריכים לנצל את הרגעים שמילר בחוץ כדי לחזור למשחק ולהכניס את מגידו ללחץ. עדיין ללא החטאה פועל תל אביב מקו העונשין, זה אומר 5-5 גם לבריין אוספרי מתוך ה-20 נקודות שלו. זהו כרמל בוכמן, הכדור הולך לקלמנטה, יש זמן. רדיה טוב מסמן, תרגיל. זה לא התרגיל שהוא סימן, ברזילאי מעיף שלשה לא אחראית, כדור חוזר יותר מעל כולם. מחפש למי למצוא, מוצא את לאט, יש לו את רוקלי מצד אחד, את איתן, לבד כל הדרך, יש נקודות, והולך אל הקו גל איתן. כן, זה מזכיר את תחילת המשחק. הדרך הכי טובה של הפועל תל אביב היום לעשות סלים, זה היה במשחק המעבר, אבל זה בא מהגנה יותר חכמה, וניצול גדול שמילר לא נמצא. אלו הדקות של תל אביב שיכולה לרדת להפרש חד ספרתי אחרי דקות ארוכות בפיגור גדול שהגיע כבר ל-16 או 17 נקודות. גל איתן. כדור שלו זולק פנימה וצריך לומר ארד מהרגע שהוא נכנס על חשבונו של לאט ואחרי זה של אליהו, דברים הולכים טוב יותר להפועל תל אביב. זהו שטאפ. ושל חיימוביץ'. חיימוביץ' עכשיו, כן. זה הרכב הטבעי של הפועל תל אביב, מבחינת הגארדים, אין מה לעשות. הנה קלמנטה, הכדור הלך עכשיו לט, איזה טישמן. אין לו למי למסור. רוצה ברחוק את ברבן. פליקה מחוץ לקשת, חזקה מדי, ריבאונד. יש מקום מצד אוהד יתום לשקול טיימאוט, כי הם מאבדים את העשתונות. אני לא מבין את המומנטום, זה בטוח. איתן, עם ההטייה, עם עליה, עם הנקודות. פסק זמן אוהד יתום, הפועל תל אביב. תשמעו וגם תראו את הקהל הזה. יש משחק, יש 7 הפרש, ויש אוהד יתום פסק זמן.
the press. Up. מה אפשר להבין? פרס? שבלי מילר ליוקנעם נגידו יש בעיה. בוודאי. אמרנו את זה ברגע ההוצאה שלו, והפועל תל אביב ניצלו את זה יפה. והנה הוא חוזר עכשיו להרכב של יתום, כשאנחנו רואים את המתפרצות הללו של הפועל תל אביב. הרבה בזכות האיש הזה, מייצר נקודות, הולך חזק מאוד לסל, גל איתן. פעם ופעמיים. ההפרש יורד לשבע. מה נאמר בפסק הזמן של שרון אברהם מכן? רונה אברהמי רוצה להמשיך עם מומנט, הוא אומר אחרי כל סל או כדור מהסל אנחנו נוחקים אזורית כל המגרש. תסלח לי חן, הרגש פה מתפרץ נוצרת עד כן יותר, תראו את הלחץ האדום. הנה העבירה של גל איתן, כן חן. כמו שאמרתי, הוא רוצה אזורית כל המגרש ואנחנו רואים שזה עובד, ומעבר לזה הוא אומר חבר'ה בואו לא נקפוץ מעל, אם אין לנו הקופות מהירות בואו נשחק מסודר, כמו שאנחנו יודעים, ננצל את המסמצים שלנו ולאט לאט אנחנו תודה רבה, מייצר כאן את ההיילייט של המשחק, אדריאן יוטר, רק חמש הפרש, יוקנעם מגידו. לאוהד יתום יש את הסיסטמה שלו, את הדרך שלו, עם מערכת החילופים שלו, אבל דווקא של לוי ושוורצוואלד וברזילאי, שמאוד יוצרים, עשו דברים, איך הפועל תל אביב עושים את האייפון, שכנסו תלוי. בוחמן, לאורך כל העונה, את הזריקות האלה, ממעץ להחתיא, פנוי כל כך מקו העונשין, הוא גבוה, הוא ארוך. הוא מדייק, הוא משתיק את הקהל האדום. הכדור אצל לאט, יוטר. הרבה דברים הולכים דרכו, מתקשה עכשיו לשים נקודות בתוך הטבעת. ריבאונד בידיים הבטוחות של מילר. הנה טישמן. בוחמן, מוותר על שלשה, גם טישמן מוותר עליה, מעדיף ללכת פנימה, נתקל בגוף של רוקני. עבירה רביעית ליריב. נכון, היה פאול, אבל יריב עם הניסיון שלו היה צריך להתייצב יותר נכון. טישמן הולך לצבע בקלות. אם הוא עזז טיפה ימינה, טיפה ימינה, לסגור לו. מה, זה רגע מבחן גדול מאוד לילדים של מגידו. איך יוצאים ממיני משבר כזה, ממומנטום שהתהפך כבר פה כדי משחק. תשמעני בנקודה הזאת מן הקו, מעלה שוב את יוקנעם לשמונה. אנחנו בענייני ארבע קבוצות גדולות של הליגה, אז הפיינל פור של היורולינק בספורט 5 הייטק פינישן בסוף השבוע הבא, בין השישי לשמיני למאי. אנחנו נהיה שם, בינתיים אנחנו כאן, במבצר, הקבוצה המקומית, פלוס 9. אספרי עוזר גם בהובלת הכדור, מאבד אותו. בוחמן, כל הדרך, אין נקודות. יש מילר תיקונים, יש עליו עבירה. אני ציפיתי מבוחמן לדן. אני חושב שהיה סל אבל, לא? לא. בוא נראה את זה. הגיע בזמן. אוקיי. כאן עבירה ברורה ומילר ילך אל הקו, ויכול להשלים ריצת 6-0. של יוקנעם מגידו. היה חמש הפרש לפני, מה זה, 40 שניות של כדורסל, דקה של כדורסל. ההפרש שוב קופץ לו לדו ספרתי. מילר עם ההחטאה, רוקני על הריבאונד, אבל קלמנטה עם ידיים טובות ממנו! שם שתיים! דברים קטנים מנצחים משחקים גדולים. בחצי הגמר השני, 36 לבקעה מול 30 של יבנה. זו תוצאה מהרבע השני, המשחק הזה. גם הוא יכול לסגור עניין ולעלות כבר הערב את מועדון כדורסל לבקעה לגמר. עד הרגע זה כל הכבוד לבקעה. מופיעים כשצריך, מנצחים את מי שצריך, מנוסים, מפוקסים במטרה, לא לחוצים. הדומיננטיות של אבי אשכנזי מקרינה, אין מה לעשות. מחצית גם בתחתית, בקרב בין הוד השרון לבין בארי, שם התוצאה 38 להוד השרון מול 33 של בארי, סקור נמוך בשרון. 12 הפרש, יוקנעם מגידו והכדור שלה, טישמן. זהו בוחמן יחד עם מילר. שוב בוחמן, מולד גבוה ממנו בראש, עושה עליו את הסיבוב, עושה צעדים. יצא קצת העוקץ מהפועל תל אביב, הורידה לחמש, שהייתה התלהבות שם.
אז זה נרגע לו, גם נרגע, זהו גל איתן. מול ארבעה לבנים. כדור קשה ליוטר. אספרי עם הניסיון הזה לשחשה! מה, הוא שחקן, לא יעזור כלום. שחקן שחקן. שוב, חד ספרתי, יוקנה מגידו, הכדור אצל פישמן, מרחיק מעליו את גל איתן, משתמש בבוכמן. עושה את החדירה פנימה, נחסם שם על ידי יוטר, כדור הפועל תל אביב. לא נשאר בחיים. איזו חסימה של אדריאן יוטר, אבל ירון לאט לא מצליח להשתלט עליו, כדור יישאר, יוקנה מגידו אצל מילר. מול יוטר עכשיו, זורק לו על הפנים, חזק מדי, ימינה מדי, הפוך מדי, עקום מדי. עכשיו ההגנה הייתה יותר אגרסיבית, אוספרי גם היה באזור איכשהו להגיב להתפתחות, הכריחו את נייט מילר לזריקה לא טובה. גל איתן, ללעת. למי? פאול של קלמנטה על רוקני. באמת, כל עבירה שהוא עושה, הוא יודע שהוא עשה אותה, והוא בא להגיד מילה טובה לשופטים. הנה, אתה רואה במרכז המגרש. אפשר לראות מתחת לסל, פשוט לחבק את יריב. תשמע, רוקני הוא לא בן אדם שקל להזיז אותו. כן. יריב רוקני על הקו. החטאה ראשונה של הפועל תל אביב הערב מן הטווח הזה. מייצר אותה יריב רוקני. יותר מתקן. ושבע הפרש, כל נקודה עכשיו הופכת להיות משמעותית, למרות שיש עוד רבע ברבע לשחק. אז מהפעם הראשונה ששבע הפרש, נגידו יצא יפה מאוד. שטארטמן! וואה. איתן, לאן הוא רץ על ארבעה לבנים? לא עושה נקודות. תראה, אוספרי בפינה השמאלית חופשי. הוא קבר שלושה שנייה לפני זה. גל איתן בלשון המתה, לא משחק חכם. איך אני אוהב את הניסוחים האלה שלך, ריאל? מה, אני מחפש? תשמע, מה אני אגיד? לא, לא, צודק, עזוב, תשאיר את זה ככה. טישמן. מה עושה טישמן? מה אומר בלק? עבירה של ירון לאט. וזו עבירה מספר ארבע שלו. אין הרבה שחקנים כמו גל איתן, מסור, מחובר, רעב, קשוח. כן, פה ירון לאט נתן לו את החדירה לאמצע, אז הוא כבר תלוי בחסדים של טישמן. שתי נקודות בלבד, יש להם נמרות טישמן במשחק הערב, שתיהן מן הקו, גם השלישית באה משם. עכשיו בוא תראה, קלמנטה ירד לנוח, יש דקה 58. זה זמן הפועל. אבל בחוכמה, לשחק על יוטר בפנים, מי יכול לשמור את יוטר בפנים? בוכמן בטוח שלו, עם מי לשמור אותו, עם מלא אותו עבירות, עוד נייט לונג ללכת לקו, אבל בואו נראה מה הפועל תל אביב יעשו במקום זה. לאט. כדור הולך לרוקני, למי, למה? אני לא מבין את קבלת ההחלטות, לרוקני יקבל את הכדור, מה הוא יעשה שם? הוא שחקן המטרה שלך, הוא המסיים שלך. מילר, הוא המסיים של יוקנעם. שטארטמן, כמעט דרך על הקו, ברבל, בחוץ. דקה וחצי מסיום הרבע השלישי, הכדור אצל ירון לאט. הפרש עומד על תשע. נגד אזורי. אדריאן יוטר, על זה דיברת. בבקשה, ובוכמן תראה, הם השופטים הם פחות מנוסים, אוכלים את הפלופ הזה. הוא לא יכול לעצור אותו בכלל. שטארטמן עם שלושה אדומים, קצת מסתבך. הנה בר אבן. משחק הרבה יותר מאופק של בר אבן וגם של טישמן. שטארטמן, מאבד. גל איתן, יעשה מזה עוד שתיים. תשמע, אני לא רוצה להגיד, קלמנטה חייב לקבל מנוחה. איך קוראים לו? מילר. מילר חייב לקבל מנוחה, אבל זה איבוד מומנטום, יש דרכים אחרות לחלק את המנוחה. פוזיישן הגנתי, אחרי זריקות עונשין. שטארטמן, איזה כדור הוא מוצא מתחת לסל את בר אבן ותומר זם, שתיים חשובות מאוד. חצי דקה לסיום של הרבע השלישי. כדור של הפועל במינוס שבע.
אבל הרבע הזה פותח מחדש את המשחק. זהו איתן. שולח את יוטר לשחקים. יוטר! עם הדר! על זה דיברנו וזה קורה. חמש הפרש, יוקנעם מגידו עם השקפה שיכולה לתנן קצת את העיבוד של הפועל לקראת הרבע הרביעי. שמונה שניות, שטטמן עם מילר. מילר רואה שעון כתוב עליו חמש, הוא הולך לזרוק. חייב לעצור. מילר, מסתבך. בר אבן, טישמן! דרך על הקו. מה נשאר? לא נשאר. נשאר לנו רק רבע אחד של משחק. הפועל תל אביב עם 71, 76 נקודות ליוקנעם מגידו. לא היה ברור אם שעון הרבע הסתיים, הסתיים. אז זאת תוצאת הרבע השלישי, רבע בסימן הפועל תל אביב. אנחנו רוצים להיות עם פסק הזמן של הקבוצה האדומה עם ההפסקה בין הרבעים. אומר שרון אברהמי את מה שדיברנו עליו לפני כמה דקות, אי אפשר לעצור את אדריאן יוטר אינסייד, בפנים, בצבע, כל פעם שהכדור מגיע לשם, בטח ובטח בעשר הדקות האחרונות, משהו טוב קורה לאדומים. תשמע, דיברנו על זה לאורך כל העונה, נכון שהוא אחרי פציעה, אבל הוא שחקן ליגה ראשונה, בפורמט שיש 4, 5 ו-6 זרים בקבוצה, הוא שחקן בלי אגו, שחקן משלים לליגה הראשונה, ראינו בצפר שהוא עשה לכמה קבוצות בגביה, והכי חשוב, נוכחות בחדר הלבשה ולב גדול. ו-19 נקודות ו-67% מהשדה, ללא החטאה מהקו, עם 5 ריבאונדים, יופי של תוצרת עד עכשיו. הרבע האחרון יוצא לדרך, רבע שבו הפועל תל אביב חייבת לנצח על מנת להישאר בחיים העונה, להישאר בחיים בסדרה הזו. הפסד שלה, כזכור, והיא נפרדת. מהחלום. ראית עכשיו שיתוף פעולה בין השופטים, וובר היה קרוב לאירוע והיה לו קשה לראות. בא מתבלק מרחוק את השכת של השופטים, וזה לא שהוא תיקן, השיתוף פעולה ביניהם, יופי של שיפוט. מה זה? איזו מסירה מסר אספרי ללאט, רק הוא יודע. כדור של שטארקמן. למי? מוסר לגל איתן, עכשיו 3-2. איתן, היה צריך לזרוק ברגע ששמע שריקה. אבל זו עבירה, וזה כדור הפועל. פה השריקה, כבר זרקת, תרוממת, זרוק לסל. קהל של הפועל תל אביב, מרגיש שזה הזמן שלו לתמוך בקבוצה, אחרת יהיה מאוחר מדי. אדריאן יוטר יחד עם אסברי, גם רוקני, מתן... ירון לאט, סליחה, וגל איתן, זו החמישייה של הבועל. לאט, מחוץ לקשת, בחוץ, בוכמן על הריבה. יופי של מסירה של רוקני, אבל מעמיד פה לצד הרחוב. שטארקמן עובר את השחקן שלו. עבירת תוקף, זה מה שאומרים השופטים. בלק היה מאוד מאוד קרוב, וטישמן דוחף שמה את גל איתן. לזכותו של איתן יאמר, עמד במקום הנכון בזמן הנכון. נכון, וגם בפוזיישן הקודם והלפני הקודם, שתי חטיפות של גל איתן, שהוא מגיע למצבים, הוא קורא את המצבים, הוא צריך לדעת את תפקידו. זו התרומה שלו למערך של הפועל תל אביב. איזשהו מחסום פסיכולוגי כזה עומד בין הפועל תל אביב ובין פער 5 הנקודות הללו. אתה לא צריך לחתוך את זה בשנייה. נכון. זו הייתה הטעות בפעם הראשונה שירד ל-7. 5, 3, 2, ואז יוקנעם מגידו יהיו בלחץ. גל איתן, אני חושב, אוטר מסמן להחליף אותו. יש
יש לו לב גדול לילד הזה, הוא ישחק גם על... תשע דקות ועשר שניות, זה מה שנשאר לשחק במשחק השני הזה בסדר חצי גמר הפלייאוף, הכדור של הפועל תל אביב אצל ירון להט. הנה גל איתן מול האזורית, רוקני, תראה כמה הוא נשאר פנוי ואיזה שטות הוא עושה. כי הם משחקים תנועה, שלמרות שאמרתי מקודם שהמסירה טובה, תנועה שכל הכדורסל משחק על הניקולה וולצ'יץ'. בוכמן לא מצליח לשים את השלשה הזו, אבל הכדור נשאר יוקנה מגידו. צד אחד אתה חייב את רוקני בהגנה, כי הוא מייצב את ההגנה וסוגר את קלמנטה, ומצד שני בהתקפה הוא חיסרון. יופי של חטיפה עכשיו של ירון להט, צריך להיזהר שם, איזו הטעיה. איזה ניסיון. הריח את קלמנטה שבא מאחור בניסיון לחסום אותו, עשה הטעיה. נשאר לבד ללא קרס על. שלוש הפרש, זו התוצאה בלבד. יוקנה מגידו עם היתרון, אבל הוא כל כך שביר. צריך לזכור, בדקות הללו משחק אוהד יתום ללא נייט מילר. וצריך לבדוק למה, הוא אחרי פציעות, כמה עבירות יש לו. שתי עבירות בלבד לנייט מילר, מן הסתם, אם לא קרה לו שום דבר מיוחד, יחזור לשחק בדקות הקרובות. הכדור של שטארקמן מול יוטר, מעדיף לקחת אותו לסל, מחתיק, ריבאונד של להט, אוספרי משמאל, מקבל, אוספרי עם הסטפק החוצה, רוצה שלשה, יש לו שלשה ויש לנו שוויון! מה, המפתח זה יוטר וירון להט, במשחק הריצה, בהגנה זה גל איתן. כדור של הפועל תל אביב אחרי הפעולה הזו, פתאום קרוב, הקהל בגג, והתוצאה, שוויון 76. בוא נראה את זה, פעולה יפה. והנה נגיעה עם היד אולי של בר אבן, קשה לדעת, אבל פתאום קרוב מאיתנו, מנוסה מאיתנו. שרון אברהמי חייב להרגיע את הקבוצה שלו, לא יכולים לסק באותו קצב. עכשיו הם צריכים לדעת סק במקרה שעומד, לקבל את ההחלטות הנכונות. ירון להט, הכדור אצל אספרי, 10 שניות על שעון ה-24. אספרי מרגיש חם, אספרי זורק מטאון טאון, בחוץ. ולקבל את ההחלטות הנכונות, זה לא מה שראינו בפוזשן הזה. זה היה פוזשן של מומנטום. חזר לשחק מילר, קם מובטח. הכדור אצל שטארקמן, רוקני יוצא אליו. מה אומרים השופטים? אם זו עבירה של להט, זו חמישית. וובר רואה את זה יפה, רוקני סתם, באובר ריאקציה לשטארקמן. רוקני עבירה. עבירה מספר 5 ליריב רוקני שמסיים את המשחק, אולי אולי מסיים גם את העונה. והביאו את רוקני לתת ניסיון, הוא לא יכול לעשות עבירה שכזאת. הוא צריך שער במערכה עד הסוף. נכנס שוורצמן, לוחם מסוג אחר, לא אותו סטייל, לא ייתן את אותם דברים שרוקני יודע לתת. אבל זה מה שיש לשרון אברהמי, ועם זה הוא יוצא לקרב. הכדור אצל מילר, התוצאה שוויון. 7 דקות ורבע לשחק מעכשיו. שטארקמן. מוצא את התפר באזורית, לא שם נקודות על הלוח, יוטר. גורם לכדור הזה לרדת לידיים שלה, רץ קדימה עכשיו, ירון. הכדור הולך לגל איתן. מול הרבה מאות לבנים, אין נקודות, יש ריבאונד, יש כאן נקודות, ויש אחרי כדור חוזר, יתרון להפועל תל אביב, שהייתה כבר במינוס 16, ועולה עכשיו לפלוס 2. איזה משחק, אנחנו מקבלים פה איזו דרמה, ירון להט שולח עכשיו יד, הוא צריך להיזהר מעבירה חמישית. הכדור אצל טישמן. מקבל חסימה מקלמנטה, זהו בר אבן, זריקה קשה של בר אבן, בחוץ, כדור חוזר, מילר, איזו חסימה עכשיו, הכדור של... אספרי עם המאבק הזה. אין לי אוויר, ארז, אין לי אוויר. מה, איזו מלחמה אנחנו רואים פה. ירדן שוורצמן יכל לעשות שם עבירה קלה ולוותר. הוא לא עשה את העבירה. הם מזנקים לקהל, לקווי החוץ, על הפרסלים. אספרי עכשיו לקח כדור שהרבה אחרים לא היו מנסים בכלל להעיז לקחת אותו. אתה יודע מה היה אומר לי חבר שלי, זאביק, שהיה משחק איתי מתקות בים? היה אומר לי, אין כדור אבוד. אז זה תקף גם למטקות, גם לכדורסל, גם לכל סוגי הספורט. איזו דרמה אנחנו מקבלים פה. 6.5 דקות לסיום, הכדור אצל גל איתן. אספרי בפינה, לא מקבל, שוורצמן דווקא כן. הנה להט. מהלכים פשוטים של הזזת כדור למצוא את הבן אדם. שוורצמן מסתבך, מאבד, נלחם עליו.
אספרי, יש לו זמן, הולך לסל, אין נקודות, יש שוטר על הריבאונד, יש שוורצמן על הריבאונד, יש... אין עבירה על שוורצמן, יש שוטר מתקן, עוד ריבאונד התקפה, וזה המפתח במשחק הזה. הוא היה בצד של הלבנים במחצית הראשונה, עכשיו הוא לא אדום. 4-0 הפועל תל אביב, 6 דקות אחרונות. איזו מלחמה כאן על הפרקט, איזה רעש באולם הזה, קלמנטה. מדהים. הכדור הולך לפינה. מילר, פנוי מחוץ לקשת, בחוץ כדור חוזר, הולך לבר אבן, יש עבירה של גל איתן. איזו מלחמה, מזמן לא ראינו בכדורסל הישראלי מחויבות שכזו, מלחמה שכזאת. עכשיו תראה, הפועל תל אביב צריכים להיות יותר חכמים, אם זה סקרק על אנרגיות, הם רצים אחוזי תזזית על כל כליה. אני רואה פה עוד משהו, רוטר עכשיו ביקש טיימאוט, הוא מצח מנוחה, הוא לא שחק הרבה זמן, זה לכאורה טיימאוט במומנטום של הפועל תל אביב, אבל שרון אברהמי הלך איתו כי רוטר ביקש, יופי. פסק זמן, גם לשחקנים, גם לקהל, גם עבורנו. אנחנו ממליצים לכם להתקשר לכוכבית 556, לבחור שחקן להתאם ולזכות בדבר הזה. ארטבורגר של מוזס, לא ההמבורגר, הארטבורגר. הולי מוזס. הוא היה אקסלנט אופנס, הוא פליי טוגדר. עכשיו אנחנו צריכים לפוקוס, דיפנס ריבאונד, אוסברי, וקים פיסטן 2. תומר אין לי רן פרונט, יו מידל, יו בן. איך אני מקנה בו עד יחום, איזה דופק אפס, איך הוא רגוע, איך הוא שלם. תראה את המלחמה הזאת, זה אין כדור אבוד. תאמין לי, יש לי חבר... תראה, יש לי הרבה חברים במשמר העמק שלא נמצאים פה, כי אתה יודע מה, גם אין מקום שיהיו פה, אני יושב עכשיו בבית, רואים את השידור. הם קופצים באוויר, בועטים בקירות, דופק אפס, רגוע, מקבילית המוחות, פיסט, אינטו, יופי של עבודה, אי אפשר להתווכח עם התוצאות, שנתיים שכאלה פה. תומר ברבן עומד יפה בלחץ, עם הנקודות, בנקודה, מן הקו, עוד אחת יש לו. הרבה יותר מאופך משחק מספר 2 לתומר מול מספר, משחק מספר 1, כי הכלייה זה לא הצד החזק שלו והיו לו הפלחות, אבל תראה איזה קופה, איזה יופי, איזה תנועה ללא כדור. יבנה והביטאה בחצי הגמר השני המקביל אלינו כרגע משהו כמו אמצע הרבע השלישי, שוויון 44. לאט, הנה איתן, לאט בפינה קצת תקוע, יש עוד 3 שניות לזרוק. אוספרי חייב לשחרר זריקה, עושה זאת בזמן, אין לו נקודות, יש לו ריבאונד חוזר, אבל קלמנטה גם הוא שם. עכשיו ברבן, מול... איזה כדור. שוורצמן, לא מעניש, כדור אצל גל איתן. ואם אני ברבן, אני לוקח את אהרון לאט, עד הטבעת מוציא עבירה חמישית מלאט. שוורצמן, קצר. לא בעניינים שוורצמן מעט שנכנס. כן, אבל הוא צריך לדעת מה הוא יכול לעשות. במשחק הזה הוא צריך ללכת לתוך הטבעת, למשוך את ההגנה ולתת את המסירה הקטנה ליוטר. שוורצמן עכשיו. טישמן פנים לפינה, בחוץ. עכשיו הידיים מתחילות לראות גם לילדים ממשמר העמק. כן, אבל אתה לא יכול להשאיר את הכליות הפתוחות האלה. זה ייכנס מתישהו. הקומוניקציה בהגנה בין יוטר ליוס ואוסברי לא הייתה טובה עכשיו. גל איתן, איזה כדור לשוורצמן, ומזה הוא עושה נקודות. וככה גל איתן צריך לשחק בשביל הקבוצה. כשהקבוצה, כשהתרצו כולם באחרים, הוא יעשה את הנקודות. הוא היה עם ראש מורם, חדר, שוורצמן בגב של ההגנה. הנה שוורצמן, מחוץ לקשת, מסירה לטישמן. הוא כן לוקח את לאט, אין עבירה, ברבן פנוי, זורק קצר מדי, כדור חוזר, קלמנטה מי אם לא הוא. יש עליו עבירה. שוורצמן עושה אותה, מקריב עבירה מספר 4, לא, עבירה שנייה בסך הכל של שוורצמן. ארבע עבירות ללאט, ארבע עבירות לאיתן, 3 לאסברי, 3 ליוטר, להזכירכם, רוקני בחוץ. עם 5 עבירות.
הנה, ואנחנו רואים את אחוזי השלשות הצלעים שניצחו, שמשמר העמק ניצחו באדר יוסף. אז הנה, זה 5-20 במגרש בית. אין להם את הקלעים שהיה להם בשנה שעברה, את נקשבילי ואת שולמן. הילדים האלה בכל אופן, לא שהייתי מאמר על כלייה האחרונה, כי זה משחק גדול, אבל זה... קלמנטה עם 22 נקודות מוריד למינוס 3. הכדור אצל גל איתן, נכנסים למאני טיים. מאני טיים של משחק, מאני טיים של סדרה, מאני טיים של עונה. יוטר, שפצמן פנוי, שפצמן זורק וקולע, אלו הזריקות שלו מחצי מרחק, עשה את זה מצוין לאורך כל העונה. אבל בסט, לא בצנועה, נכון. ויוטר עכשיו חילק לו את הכדור בקלות. שפצמן, מחפש למי למסור, תקוע מול איתן. ברבן עם החדירה, ברבן עם הכניסה, מופרט, אין נקודות. שופטים אומרים עבירה של שוורצמן או של יוטר. עבירה היא של אדריאן יוטר. לא, שקט לחובתו של שוורצמן, עבירה שלישית. כדור הזה מן הצד, יש עוד עבירות לתת. שלוש עבירות קבוצתיות בסך הכל לחובת יוקנעם מגידו. זו הייתה הרביעית של הפועל ברבע הזה. אולם מלא, אווירה מחשמלת, משחק לילה ולילה, שיפוט נהדר. יש לנו רק עוד 3 דקות ו-25 שניות לחגיגה הזאת. מנקים קצת הפרקט, מרגיעים קצת הרוחות. עכשיו מתחדש לו המשחק. שוואטוואט, מילר רוצה, מילר מקבל. אין לו למי למסור. כמעט מאבד, קלמנטה, שוב לשוואטוואט, למילר. הנה שוואטוואט. איזו הגנה של התל אביבים עכשיו. שוואטוואט עם האחד על אחד שלו מול יוטר, מתקשה, מסתבך, עושה צעדים. ההתלהבות ועם הכדור. שמע, היה בסוף רבע שלישי 76-71 למגידו. זאת אומרת שבשבע דקות יוקנעם מגידו קלו 3 נקודות במשחק עלייה. יופי של הגנה, יופי של אנרגיות, קבלת החלטות לא טובה. הרגע שמילר יצא, הוציאו אותה מהשטף. אסברי ל-2, חזק מדי, מילר על הריבאונד. מאוחר יותר, ליגת אלופות, שלקה נגד מן יונייטד, ספורט 5 HD, כל זאת ב-9:40. מילר, רוצה שלשה, אין לו, יש יוטר מעל כולם. הזמן מתחיל לשחק תפקיד, מעכשיו יש עוד 2.5 דקות לשחק. כן, אבל הפועל תל אביב 2-3 התקפות כבר לא עשו, מאז סל של שוורצמן לא עשו את הפעולות הנכונות. זה הזמן של ירון להט וגל איתן ליצור את המהלכים. עבירה עכשיו, עבירה לתת הייתה, עבירה רביעית. ביטון עם השקט שלו, ככה פונה לספסלים, אומר חבר'ה, מאמנים, תירגעו. זה עם החוכמה שלו. לא רוצה לשרוק פה עבירות שיכולות לשנות פה משחק, עבירות טכניות לכאן ולכאן, תירגעו. תנו לי לעשות את שלי, תעשו את שלכם. שרון אברהם, הקבוצה שלו מובילה 5 הפרש, 2 דקות, 18 שניות. זה מה שנשאר לשחק, זה מה שנשאר להפועל תל אביב, על מנת להשוות כאן את הסדרה ולהעביר את הביתיות חזרה לאולם אדר יוסף. בוא נשמע את נסק הזמן של שרון. ירדן, אפ, אדריאן ניר, ירדן ניר, אוקיי, סווינג, סווינג, ירדן, יורי, סווינג, סווינג, אפ, סווינג, ירדן, ג'אמפ, אדריאן, טייק פוזישן, ירדן, אפ, אפ, יוקד, יוקד, יוקד פרום אי, אם יוקד לא קט את הבול, גו טו דאט סאט, אי, אבריבאדי רוק, אבריבאדי רוק, גוי, גוי, Hello?
חמש הפרש הפועל תל אביב, 13-3. זאת תוצאת הרבע עד עכשיו. הנה מצאו כאן אוהד אחד פוחז, אולי הוא קשור איכשהו לאיום על ביטון, לא יודע. המשטרה כאן עד עכשיו, גם היא עושה עבודה טובה. ובוא נחזור לדבר כדורסל. צריך להגיד מילה אחת, להפרש אין משמעות. ניצחון בנקודה משווה את הסדרה. הכדור אצל יוטר, יש עבירה עליו. אדריאן יוטר שיחק במשחק שעבר, עלה ככה מכוח הנסיבות, מהפציעה של מתן נאור, נתן משחק, אתה יודע מה, ב-24 דקות עשה 4 נקודות, תרם אבל בנוכחות, מה שלא עזר בסופו של דבר להפועל תל אביב לנצח הערב. הוא בא חד, מפוקס, עם 9-13 מהשדה, עם 7 כדורים חוזרים, עם 2 חסימות, גם 4 אסיסטים. אנחנו נחזור על מה שאמרנו בשידור הקודם, הוא לא שיחק הרבה זמן עם הקבוצה, מעבר ללב הגדול, צריך תאום, צריך לדעת איפה למצוא אותו, הוא הוריד את החלודה במשחק הקודם, מבלי לקחת כאו זה מהקרדיט על הניצחון של מגידו במשחק מספר 1, הם עשו עבודה מדהימה במאניטיים, הפועל תל אביב הייתו בעמדה לגמור את המשחק שם ולא למדו מהשיעור הזה, אבל בוא נראה שעכשיו הם יודעים לעשות את העבודה בשתי דקות. הלכת מדבר בכל הרמות, בכל הליגות. זהו זמן של ריכוז, זמן של פעולות גדולות, זמן של רגעים גדולים. אדריאן יוטר על קו העונשין, 21 נקודות כבר יש לו, עכשיו 22, 6 הפרש הפועל תל אביב, כדור אצל מילר. חן, מה קרה עם האוהד? דיווח קצר. יש קומץ אוהדים של מכבי תל אביב בקהל, כידוע יוקנעם קבוצת בת של מכבי תל אביב, היה את הסכסוך עם האוהדים של הפועל, בקיצור הוציאו את האוהד של מכבי. אוקיי, שטרקמן עכשיו, תודה חן. לאן הולך שטרקמן? מהבית, לאסברי. כל עבירה תשלח עכשיו שחקן של הפועל לקו העונשין. צריך לעבור את החצי. אסברי פגוע לאט, עוברת קו מחצית המגרש. זהו שוואצמן, הנה אסברי חזר לעניינים. שעון ה-24 מראה 9. אסברי רוצה לבד, אסברי מחטיא לבד. אבל הוא היה חייב למסור את הכדור לירדן שוואצמן עכשיו. הנה ברבע. מילר, מילר, מילר. אין נקודות. אין נקודות גם לקלמנטה. אבל הוא ילך אל הקו, ואם אתה פועל תל אביב, זה מה שאתה רוצה לעשות. לא רוצה להכניס מומנטום חזרה, לא רוצה נקודות קלות לקבוצה בלבן. כן, אבל מלבד זה אנחנו רואים במגרש העומד של הפועל תל אביב, יש בעיות בקבלת ההחלטות. על שרון אברהם מסרטי טיים אאוט, סרטי דברים נגד אזורית, הם לא היו באזורית. צריך לקבל את הפעולות הנכונות, לדעת על מי הולכים, להזיז את הכדור בשטף. משחק נהדר, צריך לומר, גם לקלמנטה, הרבה יותר יעיל ואפקטיבי במחצית הראשונה, בשנייה קצת נעלם, אולי קצת התעייף. עכשיו הוא צריך לשים נקודות. עושה 2-2 מן הקו, רמון קלמנטה. דקה ו-20 לשחק. כל התקפה עכשיו מכרעת. למה ירון לאט בורח מהכדור? הוא זה שצריך להוליך את הכדור. אז הנה הוא עכשיו, מנהל את ההתקפה. ספייסינג נכון, לרווח את המגרש. 10 שניות על שעון ה-24, מסתבך קצת, מאבד קצת. הנה מילר, רוצה פסק זמן, שרון אברהמי. עם הניסיון שלו, ירון לאט, מה שאמרת, לא יכול להחזיק את הכדור כל כך הרבה זמן. בוכמן, רוצה שלשה, בוכמן, אין לו שלשה, יש קלמנטה, אין קלמנטה, יש כדור חוזר, כדור ביניים, החץ אומר, חץ יוקנה מגידו. שרון אברהמי צריך לבטל את הטיים-אוט, כי זה טיים-אוט שמסדר. הוא איחר בשנייה, אתה מבין? רצה לבטל, במזכירות אומרים לו, חביבי, ביקשת, קיבלת. מה אומר ביטון? פסק זמן. שרון היה צריך להיות יותר חד ועוזר המאמן שלו, כי הוא הזמין טיימאוט לפני זה אחרי ההחטאה. ברגע שהוא חיפש את החץ, המזכירות קמה לשרוק את הטיימאוט, וזה היה נכון, הוא היה צריך באותו רגע לבטל אותו. לא יעזור שחור, לא שלף. לא צוות המאמנים של הפועל תל אביב, הם צריכים להתרכז עכשיו בכדורסל, הם צריכים להתרכז בתדרוך הזה. תדרוך חשוב. פרסטבול בוקס אאוט! סן! ספייסי! פיק אנד רול! ווי! טריי אנד גט דה בול, מי אנד בראן טו! ווי! ווי גו טו דה סרי דאון! נו, נו, ווי גאט איט, נו! ספייסי! פיס! פיס! קאם! בול פיק אנד פיס! ספייסי! היי! נייס! וואט פור מור פוקינג גט! וואט צ'נדי! וואט צ'נדי! וואי! On defense! On defense! Deny the ball for Miller! No! Go inside! Leo,
ודגן יבזורי, רואים כאן כמוכם, כמונו, אחלה של משחק, אחלה של אווירה. הלוואי עליהם ועלינו כזה מחר באולם בגנר בין גלבוע גליל לבין הפועל חולון בפלייאוף ההוף, ובפלייאוף הזה מלחמה, כן. חץ על כל המגרש כמובן בצד של יוקנעם אחרי סל והתקפות מהירות. אוקיי, דיני דה בול פרום מילר, זה מה שרוצה שרון אברהמי. אבל אם הקבוצה באזורית, אז איפה הדיני? למה, הנה, זזים עכשיו לאישית, אוספרי. לאוספרי יש רק שלוש עבירות, הוא יכול להקריב את השיחה. לא, צריך לעשות שום עבירה, צריך לשמור נכון. ולכן הוא יכול לתת את כל מה שהוא יכול בהגנה. שוב, מנקים כאן את הפרקט, אני אותה נקודה בעייתית, אם היה גשם בחוץ, הייתי אומר לך, אולי מטפטף שם מלמעלה. אבל הנה, עכשיו יחזרו לשחק כדורסל לעוד 48 שניות. קלמנטה בוכמן, מחפש ברבן, מאבד. כדור נוגע בגב של השופט, זה אומר אאוט, זה אומר כדור הפועל תל אביב. שם צריך לנהל את ההתקפה נכון, מי מחזיק את הכדור, מי רוצים שיעשו על הפאול, ספייסינג נכון, כדי לקחת את העיבודי כדור משם. הכל ילך דרך אסברי. הנה עבירה, ביטון רואה, ביטון שורק. עכשיו נתחיל לראות מצעד לקו העונשין. וצריך לומר, הפועל תל אביב קולט, יוצא מן הכלל מן הקו הערב. אנחנו מדברים על 83%. הצלחתי לנחס. הצעה ראשונה של אסברי מן הקו, יש לו 26 נקודות הערב, 27 ממוצע עונתי, יכול להגיע אליו, וזה אכן קורה, 5-0 הפועל. מחפשים למי להוציא כדור, ויוקנעם, הכדור הולך למילר, אין דיני ואין כלום. יש מילר לשלושה, מילר טיים! כי אוספרי, אחרי זריקות העונשין, איבד אותו וניסה לחטוף את הכדור. כדור הולך לשוורצמן, צריך לעבור את קו החצי המגרש, במקום זה הוא מחזיר אחורה, וירון לאט הוא מאבד! פסק זמן של אוהד יתום, מינוס שתיים. כדור של הקבוצה המקומית. מה, עם ירון לאט וגל איתן על המגרש, אתה לא יכול לאבד כדור שכזה. אחרי זריקת העונשין, אוסברי גם עשה טעות. אני לא יודע אם הפועל תמיד שחקן מהספסל להכניס, אבל אחרי זריקת העונשין להחליף את אוסברי, לסדר את ההגנה. בוכמן, let him get the ball. אוקיי, man to man, no three. One more. It's every pick and roll. We have another time with him, so he make a basket. One stop of the season. Hey, don't shout. Four fucking minutes and let's go. הנה, אנחנו רואים פה את... זה העיבוד כדור. זה המהלך שיכול לעלות ביוקר להפועל תל אביב. שוורצמן, הפוך, גוטה, הפוך. ואיזה מסכנים האוהדים. חכה, חכה. שאוכלים להם את הלב. זה הפועל תל אביב, הכל... מה זה משנה? הכל קשה, אבל אז מעריכים את זה יותר. אם זה סל, מבקש שרון אברהמי פסק זמן. שתיים הפרש הפועל, כדור יוקנעם מגידו. ברפן, הנה מי? שוורצמן ייקח את הכדור הזה בחזרה. הנה מילר, הנה מילר, הנה מילר. אין נקודות למילר. יש קלמנטה על הריבאונד, אין נקודות גם לבוכמן. יש ברפן. פאול של ירדן שוורצמן בלוז בול ריבאונד. רק ביטון מתחת לסל יכול לראות את זה. בוא נראה את זה שוב. מילר לא מקבל כאן שריקה בצדק. אוספרי לא משתלט, בוכמן מחתים מסנטימטר, וכאן, שוורצמן דוחף. כן, אבל הפועל תל אביב משחקים באש. ברגע שמילר קיבל את הכדור וחדר, גל איתן היה ליד הטריבונות עם שטרקמן. הרי מילר לא ימסור את הכדור, חייבים להפעיל שיקול דעת בהגנה. עדכון מהאולם ביבנה, 67 לקבוצה המקומית מול 52 בלבד של הבקעה לקראת סוף הרבע השלישי. שם בדרך לאחת-אחת, עוד מוקדם, עוד לא מוקדם, יומר, עוד אני מוקדם. לא יאמר, לפני 10 דקות רק נדעתי את השבחים לאבי אשכנז, איך הקבוצה מנצחת את מה... חכה, עוד לא נגמר. לא, אבל היו בפלוס 5, עכשיו אתה מביא לי אותם למינוס 15. גם פה היה פלוס 16, אני מזכיר לך, ונהיה עכשיו 2 להפועל. תומר ברבן עד עכשיו, 9 נקודות, 4 מ-4 מקו העונשין, אבל עכשיו הלחץ מדבר והשריקות באוזניים. ירדן שוורצמן בעבירה שלו מסיים את תפקידו, עבירה חמישית. ותומר, רגע, פאול היה על קלמנטה, על קלמנטה, על קלמנטה.
יפה, ביטון. ירון לאט, זה הניסיון של ירון לאט. בימי עבר זה היה פאול טכני על המיקי שוואר, מיקי ברקוביץ' שוקי שוואר, אם אתה זוכר. כן, בוודאי. ועכשיו תראה, טישמן יושב פה בכדי להחליף את הקולע. זה היה את פרעבן, עכשיו את מי מחליף. בוא נשאר את קלמנטה עכשיו, לקראת עונשין ראשונה של קלמנטה בפנים. אם הכדור הזה נכנס, יהיה כאן פסק זמן, בואו נראה למען הסר ספק. עכשיו קלמנטה נדחף. עוד אחת לרמון. יכול להשוות את התוצאה. זה קורה. שוויון 86. טיים אאוט של הפועל תל אביב לסדר את ההתקפה. מעניין אם יועד יתום עושה עבירה או שהולך לערכה. זאת אומרת, הוא חייב לעשות עבירה. כי אחרת יש לו או הערכה או להפסיד. לנצח הוא לא יכול. במקרה של עבירה, הכל יכול לקרות פה. כי הוא עוד עבירות לכל הכיוונים. פסק זמן אברהמי, שוויון. Adrian is here, okay? You pick to Brian, you can go across the half, okay? Hey, Arthur! Hey, hey, hey! Gal, Gal! Thor is here, Gal is here. You pick to Thor, Gal, and you jump to the goal. מוביל לכדור, צריך קלעי עונשין. דור חיימוביץ' נכנס לשחק. יחד איתו גל איתן, אסברי, יוטר וירון לאט. מהצד השני אנחנו מקבלים דיווח מכן, לא יעשה עבירה אוהד יתום. לא יעשה עבירה, זה אומר שבמקרה הכי גרוע, טוב, מה אני אגיד לך? לא יעשה עבירה. סומך על ההגנה שלו. בוא נראה את זה. אסברי עכשיו. כן, אבל בוא נראה. והנה, תראה, קלמנטה ממוקם במרכז הצבע. הנה, הולכים להוציא את הכדור מהידיים של אוסברי. הנה לאט, הנה שוב אסברי. שוב שניים עליו. הכדור הולך לתואר חיימוביץ'. קר בידיים תואר. מוצא את ירון לאט. 8 שניות לשחק. 7. לאט, לאט, לאט. יש נקודות לירון לאט. 3 שניות לסיום. 88, 86. עוד 2 שניות. שטטמן מחצי מגרש. בחוץ. משווה את הסדרה ל1-1, ירון לאט, הוא בא לבית, הוא עושה קסמים, הוא מחזיר את הפועל תל אביב לחיים, לתמונת העלייה, למשחק מספר 3, באדר יוסף, 88 הפועל תל אביב, 86, יופני המגידו, ואת הספסל המקומי תופסים את הראש, האדומים של הפועל תל אביב, ביציע עם הקהל, מדהים. אני מזמן לא ראיתי משחק כזה בכדורסל הישראלי, מדהים היה, מדהים. הכל ראינו, קהל, מחויבות, נחישות. אין מה להגיד, תן לקהל, תן לשחקנים לדבר. סדרה מדהימה, בוא נבקש ארכה ל5 משחקים. איי, איי, מי אם לא ירון לאט, בווינר שוט, בסליקה על העוגם, נגד כיוון התנועה, לקראת סוף שעון, נגד התכנון. תשמע, אבל אני לא רוצה לקלקל את השמחה, כי ראינו חוויית כדורסל ונראה את הריפלי. אבל בוא הנה. תראה את זה, הכדור ברח לו מהיד. תגיד, מה זה לא לעשות עבירה? תראה. מה זה לא לעשות עבירה ב-24 שניות במשחק בית? תסביר לי עם שחקן כמו מילר שאתה עצרת אותו בחילוף. הרי פה באופציה הזאת שאתה נותן להפועל תל אביב את הכדור האחרון, זה או הערכה או שאתה מפסיד. עבירות, נותנים לך גם את האופציה לנצח את המשחק. אני מטיף לזה לאורך כל הזמן. אלו התמונות, אלו הרגעים, אלו האירועים. אדום, לבן, לבן, אדום, גיבור הניצחון. יש רק אחד במשחק הזה, אחד שבלט מעל כולם, עם סל שאולי שווה ההפעלה לליגה, ירון לאט. ירון, וואו, איזה סל. סל שמשאיר אותנו בחיים. ותראו את זה, יום שני, הלוואי והיה מתחיל עכשיו המשחק. אנחנו, מי שאמר שנגמר, אנחנו ידענו שנעבור, למרות חצי ראשון לא טוב, נתנו מלחמה, לא היה כדורסל גדול, אבל המטרה לנצח, להישאר בחיים ועכשיו בביטחון והמומנטום חזור אלינו, ולהמשיך את זה למשחק ביום שני. בוא נחזור למהלך האחרון, אסברי היה צריך לקחת את הכדור, בסוף הוא הגיע אליך, מה עבר לך בראש בשניות האלה?
האמת שרצינו באמת שבריין ייקח את הכדור. כשהוא הגיע אליי בפעם השנייה, ידעתי שיש משהו כמו 10 שניות, וגם אני עוד זוכר לעשות מהלכים כאלה מסתבר, וזה יצא טוב. בשביל זה הגעת להפועל? הגעתי בשביל מה שיהיה, נקווה ביום שני ואחרי זה. אתה מאמין שעכשיו יחזור לכם הביטחון קצת ותגיעו הביתה יותר רגועים, פחות לחץ? יש לנו ביטחון. מה שהקבוצה הזאת עברה מבחינת פציעות זה משהו שאני, שעברתי הרבה בקריירה, לא היה לי בחיים כזה דבר. ואנחנו לא מתבחנים. איבדנו את מתן, אדריאן משחק עם יד וחצי, ואנחנו לא מומצים תירוצים וכל משחק באים ונותנים את המקסימום. וכן, הביטחון אצלנו עכשיו, כל הזמן היה לנו גם. נעבור מול 2,000 איש, לוחמים אדומים, ניתן את המקסימום. דיברת על הלוחמים האדומים, תסיים עם איזה מילה לאוהדים. כל השנה אני אומר את זה. הם נותנים אנרגיות וגורמים לנו לתת מחויבות שאין בשום מועדון אחר. וזה בעצם הקבוצה שלהם. וזהו, אנחנו בשבילהם נעשה את המקסימום. תודה רבה. תודה. שמע, זה סל של משחק, של סדרה, של עונה, של אולי ההפלה של חלום. תשמע, ירון לאט וירדן שוורצמן, שני השחקנים הכי חכמים על המגרש, שאתה רוצה ללכת איתם למלחמה, איבדו את שני הכדורים הקריטיים כדי לגמור את המשחק. ואז אמרתי לך איזה מסכנים האוהדים. אבל זה היופי בהפועל תל אביב, כמו אתמול בכדורגל, באיזה דקה לפני הסוף שם, פתאום איזה גול שמביא את זה. זה נותן מחויבות, זה נותן לאנשים להעריך את זה, אבל אז צריך להסיר את הכובע בפני מגידו יוקנעם. אז נכון שלילדים עדיין לא מנוסים ואיבדו את הידיים ואת הרגליים בקבלת החלטות ובבחירת זריקות ובמהלכים, אבל זה מה שיפה בספורט. תראה איזה יופי משחק הכדורסל הזה. ולכל צד מנצח יש גם צד מפסיד, צד עצוב. עוד לא עבדה תקוותו של אוהד יתום, אבל עדיין הוא היה מאוד מאוד קרוב. תשתף אותנו בהחלטה שלך במהלך האחרון לא לעשות פאול. לא היה, רצינו שאוטר יקבל את הכדור ולעשות פאול. הוא לא קיבל, הלכנו על ההגנה שלנו, לדעתי אני ראיתי שם משיכה, אבל חוץ מזה, קודם כל הכבוד להפועל תל אביב, קודם כל הכבוד לשרון, ראו פה משחק חכם, הרבה אופי, ידענו שהם ייתנו מלחמה, כל הכבוד, היה חסר לנו אחוזים קצת משלוש, כלייה אחת בפנים והיינו מנצחים את המשחק, בסדר, אנחנו נחזור ניתן מלחמה. דיברת על זה שהיו לכם הרבה הזדמנויות בעצם לקחת את המשחק, ולפני המשחק דיברנו על הסגל הצעיר שלך. אתה חושב שיש לזה קשר? זאת אומרת שאולי ניסיון? זה מה שחסר לכם? הפועל תמיד הראו פה ניסיון, הראו לב גדול, בהחלט, בסוף היה ניסיון, אבל ניצחנו הרבה משחקים צמודים, היינו צריכים גם לנצח את זה, אבל אנחנו לא מורידים את הראש, אני מאוד גאה בבחורים, שיחקו ביחד, שיחקו בדרך שלנו, כולם, כולל הזרים, כל הכבוד לכולם. עשינו טעויות, גם אני עשיתי טעויות תוך כדי משחק, אבל זה חלק מהמשחק. כמה זה מאכזב? כבר היה לכם את המשחק בידיים. מאוד מאוד, מאוד מאכזב. והאמנו לגמרי שאנחנו מנצחים את זה, אבל זה חלק מהמשחק. ובסדר, נבוא חזקים. תודה רבה. תודה. אני לוקח את הנבוא חזקים למשחק מספר 3. הולכת להיות התמודדות מהסרטים. שתי קבוצות שעד עכשיו בסדרה הזאת מראות לנו שוויון כוחות, מראות לנו התעלות של שחקנים כאלה ואחרים. אנחנו חוקחים ידיים בהנאה. תשמע, אתה רוצה תמיד להגיד שלכל קבוצה יש במהלך העונה איזה משחק מכונן, אבל זה כבר סוף העונה. לחזור במשחק הזה עם הלחץ שפה ממינוס 16, כל הכבוד להפועל תל אביב, לשרון אברהם, שהיה זזית לאורך כל המשחק, בטירוף, לפעמים אובר טירוף, אבל ניצחון שאני אומר לך שהרבה מאמנים גדולים ממנו ומנוסים ממנו לא עושים פה הערב. רשות הדיבור, לאיש עליו דיברת. קודם כל, הנחת רווחה, מה עובר לך בראש לך משחק הזה עכשיו? אמרתי לשחקנים היום, בשיחה בבוקר, שמעולם לא היה קבוצה שלי שציחקתי או אימנתי, שהייתה כל כך מחוברת, ופשוט היה נשבר לי הלב, ולא יודע איך הייתי מתושש אם זה היה נגמר ב-2-0. הבאנו כוחות, פשוט אין לי מושג מאיפה, חזרנו מבור אדיר מול קהל מדהים גם של מגידו ומול קבוצה מדהימה ופשוט הבאנו את הכוחות האלה, אני פשוט לא יודע מאיפה. זה היה ניצחון של מה? של מוטיבציה? של רגש? של מלחמה? זה היה ניצחון של כדורסל. הצדק ניצח לא בגלל מגידו, מגידו מדהימים. עברנו כל כך הרבה פציעות, כל כך הרבה דברים קשים, נשארנו ביחד
ויש לנו את הבחור הזה, תצלם אותו, אם אתה יכול, אדריאן אוטר, שכל מילה עליו פשוט מיותרת. פשוט, תסתכלו, אתם רואים מה הוא מסמן? יש לי דמעות ביניהם, כי אני כל כך אוהב אותם, אותו ואת בריין, אבל הוא עלה פה לשחק ב-30% יכולת, ופשוט עם הלב שלו הוא הביא לנו את הניצחון. זה ניצחון שיעלה אתכם לליגת העל? לא יודע, אני ארגיע את החבר'ה, זה מאוד אמוציונלי מה שקרה פה, ואנחנו צריכים לבוא... למה אמוציונלי? כל מה שקרה פה, אנחנו צריכים לבוא ויהיה משחק שלישי קשה, אני מקווה ש2,000 איש ידחפו אותנו שלא ישאירו מקום אחד, ואין סרט אחר, אנחנו חייבים לקחת את זה. תודה רבה חבר'ה. יוסי, עוד מילה לקראת המשחק הבא, מה אתם יכולים להבטיח לנו? איזה הפועל תל אביב נראה? אני חושב שיהיה משחק בדיוק כמו היום, תהיה מלחמה גדולה, אני לא חושב שהם יוותרו בקלות. כמו שאנחנו פה נשכנו בשיניים עד הרגע האחרון, אנחנו צריכים לבוא ולקח את המשחק הזה אצלנו בבית. תודה רבה. אז הנה אחד מגיבורי הניצחון, האיש שלא היה שם משהו כמו חודש וחצי, ואיכשהו הפועל הצליחה להגיע לכאן בהדרו, אבל הוא מגיע בזמן הנכון, למקום הנכון, כדי להחזיר את יתרון הביתיות לקבוצה שלו, אדריאן יוטר, והוא נמצא ליד בריין אסברי. Guys, where did you bring all those strength in the second half to win this game? We had no choice, man. You see the fans. We got no choice. This is the game of the year for us. The fans wanted it, we wanted it, we had no choice. You know, your coach just talked about you like a minute ago and he started crying. I give 150%, man. I know my teammate need me, I go out there and do anything for my team. And we just play together, we never give up, and we fight to the end. Ryan, what was special today in the second half, you know, compared to the first half? We just stayed together in the second half. We know they had us down by like double digits. We just came out and said we're going to stick together and play together. And one possession at a time got us back in the game. What do you think about Yaron Lat and the last shot he took? Huh? The last shot of Yaron. Oh, that's big shot scuba. You were supposed to take that one. Yeah, but they double-teamed me, so I trust my teammates to take the shot. And that's what I did. I can't force it because, you know, bad things happen when I try to force it. Adrian, you think now the pressure is a little bit down and now you can come next week and, you know, play better? All I know is next week we play in front of 2,000 angry, hyped up fans and we don't get the job done. Megiddo played us tough the whole series, the whole year, and they play real good, but this our year, it's our time. Ryan, we need one last sentence about the fans. What do you think about them? They're just amazing, man. They are sixth person when we out there on the court. They give us that extra boost when we down, and when we up, they give us a boost. זה היה משחק העונה בשבילנו, אומר אדריאן יוטר, אנחנו ואני נותן 150% עבור הקבוצה, אנחנו לא מוותרים, אנחנו נלחמים עד הסוף. אומר בריין אסברי, נשארנו ביחד, החלטנו לעשות את זה מהלך אחר מהלך, לאט לאט לחזור למשחק, ולגבי ירון לאט, אומר, הוא לקח כאן ביג שאט, לא יודע איך הוא קרא לזה, ביג שאט ג'ופה, נתן לו שם איזה כינוי. תשמע, הוא אומר, 2,000 איש רעבים, מטורפים, הם השחקן השישי שלנו שידחוף אותנו למשחק השלישי. עכשיו אני מבין את הבעיות של הפועל תל אביב. הוא לא מבין שהקהל של הפועל תל אביב זה שחקן חמישייה ולא שחקן שישי. שחקן חמישייה, יש דבר כזה בחייך. זה לא האירועים הבולטים, אנחנו כבר במחצית השנייה של המשחק הזה. הפועל תל אביב באו לכאורה מוכנים למשחק, אבל לא מה שאתה מכין. זה אחרי שהשווה לשוויון, 76. כן, הפועל תל אביב באו, רצו מהר, ניסו לדחוף את אוסברי לפוסט-אפ, אבל אז מגידו, השתלטו על המשחק וניצלו את ההגנה הלא טובה של הפועל תל אביב בכל מה שקשור לטיפוס במילר ובקלמנטה. שאר הילדים שהיו קצת יעירים השבוע לא הופיעו למשחק, אם זה טישמן, בר אבן, שטרקמן וכל הלהקה. הפועל תל אביב במעבר לאזורית, סטפ בי סטפ, צעד אחרי צעד, חתכו את ההפרש והיו בעמדה לנצח את המשחק, היו בפלוס 5. ירון להב וירדן שוורצמן איבדו שני כדורים קריטיים כדי לעשות את העסק עוד יותר מתוק ועוד יותר קשה, ומהלך אחרון גדול של ירון להב השאיר את הפועל תל אביב בחיים עם ציפייה למשחק מספר 3. אתם רואים את ירון לאט ככה בתחתית רשימת הקלעים עם 6 נקודות שלו, השתיים האחרונות. יש לו משחק לא טוב וסדרה לא טובה, אבל שחקן כל כך מנוסה וכל כך חכם, ניצח את המשחק. עדיין הערב, אתה מסתכל על ירון לאט, 8 אסיסטים, 9 ריבאונדים ו-6 נקודות, הוא לא רחוק מטריפל דאבל, והנה המשחק הזה במספרים.
אחוזי קליעה גבוהים, אחוזי קליעה משלוש, ירדו תוך כדי משחק, משחק מאוד אינטנסיבי, אבל עזוב, הסיפור זה הפועל תל אביב בחצי השני, הגנה שהגבילה את יוקנעם מ-52 נקודות לסקור של 80 פלוס מינוס, הם עצרו אותם בתחילת הרבע הרביעי על 3 נקודות במשך 7 דקות, אלה היו הרגעים, ברגעים שקלמנטה ובעיקר נייט מילר נחו ויועד יתום מצטרך לתזמן את דקות המנוחה שלהם, כי זה השפיע על המשחק היום, כמו שהמנוחה של יוטר וגל איתן במשחק מספר 1 השפיע על הסדרה הזאת, אבל למה לנו כנלין, אווירה, דרמה, מחויבות? אז אנחנו הולכים למשחק מספר 3, בעיקר בזכות המהלך הזה של ירון לד, ששולח את שתי הקבוצות לעוד מפגש מול 2,000 אוהדים שימלאו את האולם באדר יוסף. לאחריו תיקבע מי עולה לגמר של הליגה הלאומית. אנחנו נמשיך כמובן, נעקוב אחרי הליגה הזאת גם באתרי האינטרנט, באתר האינטרנט שלנו sport5.co.il, גם כמובן במהדורות החדשות שלנו. תענוג, מה נאמר במילה אחת, ככה בסיומה של המימונה, היה לנו מתוק לפני תחילת המשחק. הייתה לנו קבלת פנים, קיבלו אותנו יפה פה. היה ממש אחד הערבים היותר קסומים של הכדורסל בשנים האחרונות, ובוא נגיד קשה לרגש אותי כבר, אבל מי ייתן ויהיו עוד ערבים כאלה, זה מציב המון סימני שאלה ואתגרים לעתיד, וצריך שמישהו ירים את הכפפה וירים את הסיפור, קודם כל את הרמה. משחק מספר 3 ביום שני, שעה 9 בערב, באדר יוסף, יוקנעם מגידו תגיע למשחק מספר 3 מול הפועל תל אביב. אנחנו נהננו כאן מערב פשוט מדהים של כדורסל, רוצים להגיד תודה רבה לכל מי שקיבל אותנו פה, הרח אותנו פה, קיבל אותנו פה, וכמובן לעמית קליימן על הסטטיסטיקה שעשה עבודה נהדרת, חן נוסל על הקווים, ארז אדלשטיין ואני גיל ברק אומרים לכם רק בשמחות, המשך צפייה מהנה, ליגת אלופות, הנה זה מגיע, ביי ביי, לילה טוב.